אני שמח לארח אתכם בערב בנושא פדויי השבי לציון 50 שנה לששת הימים ברוחו של יורם שווייצר שנמצא כרגע בארצות הברית. אנחנו מתחילים בארבע בול, אז אם יש אנשים בחוץ עוד אני מבקש להתיישב. ואני רוצה לקבל בבקשה את מנחה הערב, את לשם. בבקשה. ערב טוב. אני תת אלוף במילואים ודוקטור ישראל לשם. התבקשתי לתת היום את הרקע למלחמת ששת הימים, או חיל הים במלחמת ששת הימים, ולנהל את הפאנל. לגילוי הנאות, בזמן שהגיבורים שנמצאים איתנו פה היו בים ובדרכים, אני ישבתי באנגליה ושתיתי בירה במשלחת של רכש הצוללות, תטף, ואנחנו, למרות שרצנו על השטח, הגענו ביום האחרון של מלחמת ששת הימים, ב-11 ליוני. אני רוצה להזכיר שהערב מוקדש לזכרם של שלומית שולה קישיק כהן, גדי פטיש, יעקב יק כהנוב, מרדכי לבון, וכן במעמד זה רצוי לציין גם את ויקטור לוי ופיליפ נתנזון ממשוחררי הפרשה. אחרי הפתיחה שלי אני אזמין את חברי הפאנל, וברגע שנגמור את הקטע של הרקע הזה נסיים עם אדני ועם דוקטור שרון. אנחנו עוסקים במלחמת ששת הימים, והגבולות הם צרים, מדינה קצרה וארוכה, ואחת הגזרות הדווקא יותר חמות באותה תקופה זה גזרת הכנרת. חיל הים מחזיק שם יחידה, את יחידה 788, שמלווה כל ספינת דייג לפעילות שלה מחשש מהסורים. פה אפשר לראות את אותו נמח, שזה כלי שיט ממוגן, מצויד בנשק קל, לא יכול לעשות נזקים גדולים, אבל בכנרת הוא פתר את הבעיות בצורה טובה. ואחד ההיתקלויות שיש לנו בגזרת הצפון זה אותו אירוע של האון, שמתחיל למעשה בפעולת תגמול כזו או אחרת, אבל מתגלגל מיד לפעולת תקיפה אווירית של המיגים הסורים, מיג 21, ובאותו קרב כל המטוסים מופלים, כאשר את האחרונים מפילים כמעט באזור דמשק, ועוד הטייסים שלנו עוד עושים סיבוב הפגנה מעל דמשק. ואני פותח סוגריים, אני אעשה בכמה מקומות את זה. אנחנו באותו יום יושבים באנגליה ונכנסים לארוחת הצהריים בחדר אוכל קצינים, ומיד כולם נעמדים ומוחאים כפיים לגיבורים הישראלים. גם שם הפכנו פתאום גיבורים, והחזה התמלא אוויר לאור הניצחון של חיל האוויר. ערב המלחמה יחסי הכוחות הם עומדים בבעיה רצינית מאוד. סוריה יש כבר 6 סטילים, 8 סטארים, ספינות טורפדו. למצרים יש 5 משחטות, 2 פריגטות, 17 סטילים, 7 צוללות, 22 סטארים, 4 נחתות. אנחנו עומדים עם משחטת אחת, שזו אחי יפו, שהיא כשירה ותקינה, האילת בתקופת החזקה, והחיפה למעשה, אותה איברהים אל אוואל, כבר עומדת לא תקינה בתחילת תהליך ההשבטה, כבר אין לה צוות, וחיל הים עושה מאמצים גדולים לסגור את כל המערכות באחי אילת כדי להשמיש אותה, ואותו דבר לגייס מילואים ולהיות מוכן להפעיל את אחי חיפה. בנושא של הצוללות, איוון שיושב פה, מפקד הצוללת על התנין, התנין קשירה, הצוות מלא והצוות מאומן, ועשה אימונים לא מעטים
עם לוחמי הקומנדו הימי לצאת ולפעול מתוך הצוללת. שלום שלמה. שלום, למה אתה תמשיך? כבוד לי. איך לא לעבור? אני חושב שאתה צריך בכלל לעלות לספר את הסיפור. מה אני אספר לסיפור שלך? כשתקרא לי אני אספר. שלמה הראל, מפקד חיל הים בתקופה הזאת. ואני אצטט אותו במספר מקומות, אני מקווה שאני אדייק, ואם לא, אז או הוא יסלח לי או הוא יעיר לי. בכל אופן, העדיפות היא כמובן לכוחות האויב. אנחנו רואים שיש כלי חדש בזירה, האוסה. אם היה לנו עד עכשיו את הקומרים שהיו למעשה סתר פי 183 שהתקינו עליו שני טילים, עכשיו מגיעה אוסה, שזה כבר סטיל אמיתי. אתם רואים פה ארבעה טילים, הגוף יותר גדול, זה כבר ספינה רצינית. למעשה הכלים האלה הם כלים רוסיים, שהרוסים בזמנו בנו אותם כאיזושהי הגנה או אפשרות לתקוף את נושאת המטוסים האמריקאיות, שלא היה להם תשובה לגביהם. דבר אחד. דבר שני, הם לקחו טילים שהיו בחוף, העלו אותם על ספינות, כי ככה יותר קל היה לנייד אותם. אנחנו פוגשים את הדברים האלה ועדיין לא מכירים מספיק את טיל הסטיקס, שזה הטיל שהם נושאים בתוכם. שייטת אחת הייתה למעשה השדרה של הצי הישראלי, כפי שאמרתי, היפו כשירה, והשתיים האחרות בשלב מאמץ להכשיר אותם כאשר מגיעות השמועות לקראת המלחמה. למעשה, שלמה מגדיר את זה בספרו, שאנחנו עם רגל אחת פה ורגל אחת שם. כי אנחנו רואים פה את ביני תלם כבר יושב בשרבורג כראש משלחת בניית ספינות הטילים, ולידו את קדם עזרא המכונה קריש, שהיה אחד ממפקדי הפלגות באותו זמן. זה לגבי הסטילים, אבל באותו זמן אנחנו מפעילים פה גם ספינות טורפדו לא חדשות, ומשחטות שוב לא חדשות, אבל הראש כבר מלא בעתיד לבוא. וכמו שפה ישבו צוותים בשרבורג, ישבו גם צוותים באנגליה לרכש צוללות הטף, שהיו הלוויתן הראשונה שהגענו איתה בסוף מלחמת ששת הימים, הדקר שלצערנו לא הגיע, והדולפין ששוב גם כאן איוון מביא אותה על השטח. וככה אנחנו חוסכים גם בצוות, גם בתקופת שיפוץ וגם בעלות השיפוץ, והיא תשופץ כאן בארץ. התנין, כפי שהזכרתי, כשירה. פה יש דוגמה של צוללת טף בריטית. לפני שהיא תשופץ להיות ישראלית, היא תקבל צורה אחרת. אנחנו נצייד אותה בביתן באזור הגשר, שיוכל להוציא כלקח מששת הימים שישה צוללים בו זמנית, לעומת השניים שהיו בתנין, ונכין אותו גם לתחילת דור, כניסה לדור הטילים, טיל ים ים. לצערנו, הם היו צוללות לחדשות, גם כן משופצות, והרעיונות האלה של הטילים נשארו על הנייר. לעומת זה, השיפורים שעשינו לגבי שייטת 13 הם השיקולים משמעותיים, שידברו על זה בהמשך. ספינות הטורפדו, יש לנו חמש כאלה בים התיכון ועוד שלוש בזירת ים סוף. מי שכן מוכן זה הקומנדו הימי על יחידותיו השונות. פה אנחנו רואים את אחת היחידות, זה יחידות סירות הגומי. היו גם סירות הנפץ, אותם סירות שרכשנו מהאיטלקים, שוב שאריות של מלחמת העולם השנייה, והם כבר הספיקו לעשות עבודה מאוד יפה בסוף מלחמת השחרור, כאשר הטביעו את האמיר פרוק ומקשת בגזרה הדרומי. על אותה פעולה יוחאי זכה בצלש גיבור ישראל, וחבריו האחרים הוזמנו לארוחת בוקר אצל דוד בן גוריון. הכלי הבא בתור הוא החזיר.
שזה למעשה צוללת קטנה שיכולה להפליג גם על בקו המים וגם מתחת למים, שמופעלת על ידי אנשי קומנדו ימי. אני חושב שזה אחת היחידות היותר מורכבות בשייטת, כי אתה צריך פה להיות גם לוחם, גם צולל, אבל גם איש צוללות, והם גם כן יופעלו בפעולות שנדבר עליהם. לסכם את המצב הזה, פקד חיל הים מגיע למסקנה שהיום היא נראית די ברורה. אין לנו הרבה יכולות בכלי השטח, לכן מה שצריכים לעשות זה להפתיע את האויב בנמליו. בנמל, כלי שיט של אויב לא יכול לעשות הרבה פעילות, הוא יושב קשור למזח. ולכן אם נתפוס אותו בהפתעה בנמל, נוכל להטות את המאזן לטובתנו. ולכן כוננות ארוכה ומתמשכת לקראת היציאה לששת הימים, וחיל הים מוכן פחות או יותר עם תוכניות למלחמה. באותם שנים נהגנו לכנות את התוכניות האלה, ולמשך לא מעט שנים, תוכניות ליל א'. המשמעות של תוכנית ליל א', שיש צוות שזה התוכנית שלו, הוא מתאמן לבצע את התוכנית שלו. אם זה מינת אל ביידה ומחליטים לתקוף שם בגלל שהנמל רדוד בסירות גומי, אז יהיה צוות של סירות גומי שמתאמן על מינת אל ביידה. זה לא משאיר הרבה גמישות, אבל זה מביא את הצוות לרמה מאוד יפה שתגיע אם הוא יצטרך לבצע. וכך היו תוכניות ליל א' על נמלי סוריה ותוכניות ליל א' על נמלי מצרים. אלה הנמלים שלמעשה התכווננו לפעול בהם, אבל עדיין רב הנסתר, כי לא ברור האם צהל שמתכנן תוכניות אחרות יהיה מוכן לתת לנו את הלילה הראשון, כי אנחנו צריכים את ההפתעה הזאת כלפי הפעילות בנמלים. לא פשוט הסיפור הזה, ולכן אנחנו את התנין שהיא האיטית בכוח שולחים כבר קדימה, שיהיה לנו את הגמישות להחליט לאן אנחנו רוצים להפנות אותה, האם זה יהיה לצפון או לדרום. אותו דבר את ספינות הדייג. תשאלו מה ספינות הדייג ולחיל הים, אז תתפלו לשמוע שהיו 8 ספינות ברזל טובות מאוד שחיל הים בנה עליהם, היות והמהירות שלהם היא בסביבות 12 קשר, כלי חזק עמיד בים, אתה יכול בקלות להפוך אותו לכלי שיט מלחמתי, והנה יש לך כלי או לסיור במבואות הנמלים או להורדת אנשי קומנדו ביעדים שאתה רוצה. עכשיו, בבסיס חיפה במחסן היה כל הציוד, היו תותחי 20 מילימטר, היו בגדי עבודה לצוותי המילואים, היו מקמים, היו תרני אלחוט, מכשירי אלחוט. כל מה שהיית צריך לעשות זה להעלות את ספינת הדייג על הממשה, להוריד את התדמית של הדייג, לשים תדמית של חיל הים, לצבוע באפור, לתת לו מספר סמך 260 למשל, והנה יש לך כלי שיט מלחמתי. ובאמת לקראת כל תרגיל גדול או תקופה של מתיחות, זה מה שעשו בחיל הים. זה יימשך הרבה שנים עד שנצליח להגיע שיש לנו מספיק סטרים ודבורים כדי להחליף את אותם סדגים. הם פעלו הרבה שנים בחיל הים בתקופות האלה. בין המגויסים באותה תקופה יש לנו שני לוחמים ותיקים, את יוסל דרור ואת יוחאי. האמת היא שהם כבר בתקופה הזאת, אני אגיד ולא אגזים, היו לוחמים אגדתיים. העריכו אותם מאוד בחיל הים, אבל היו לא מעט ספקות האם הם צריכים לבוא ולהיות מפקדי הפעולות, גם בגלל שתפיסות השתנו וקשה לשנות את הראש, וגם האם הם יקבלו את המרות של הפיקוד החדש של חיל הים. אבל עם הספיקות האלה הוחלט שהם יהיו מפקדים של 2 מהפעולות. אם אנחנו מסתכלים על הרביעי ליוני, אנחנו רואים ששתי ספינות כבר בדרך לצפון, היות וצהל תכנן מבצע נחיתה גדול בלריש, חיל הים נאתר לתכנון הזה, והכין את אחי יפו מלווה בספינות טורפדו עם הנחתות שצריכות לנחות באלריש,
והתנין כבר באזור של אלכס. עוד הדברים מתקדמים, ומסתבר שצהל שינה את התוכניות שלו, לא תהיה נחיתה בלריש, כי אחרי השגת העליונות האווירית, הצבא רץ בסיני, אין יותר צורך בנחיתה הזאת, ולכן חטיבה 55 של הצנחנים מופנית לירושלים, גבעת התחמושת, בית ספר לשוטרים, אנחנו מכירים את הסיפור. הכוחות שלנו שהתפנו, את הנוגה שולחים לפעולות בצפון, הנוגה זו אונייה, ספינה לא גדולה, שתפקידה היה להילחם בצוללות, לכך היא הייתה מצוידת גם במקם טוב, גם בסונר, בצוות מאומן. אבל גם היא טיסה כוחות של הקומנדו הימי. ובדרום נשארת אחי יפו עם הסטרים, ונצרף להם כוח 13 כדי לפעול על פורט סעיד. היעדים בסוריה, כפי שאמרתי, הגלים בפיקודו של יוסל דרור על מינת אל ביידה, הנוגה בפיקודו של אמנון בן ציון, שוב מפקד ותיק בקומנדו הימי, על הבניאס, והשקמונה בפיקודו של יוחאי, שוב זה ספינה של המכון, הוא מכיר אותה, הוא מכיר את הצוות. זו העגלים, זו השקמונה וזו הנוגה. לאכזבתנו, הפעולות האלה מסיבות שונות, חלק מניווט, חלק מלילה שהתקצר, כי לא היה לנו את הנושא של ההפתעה, לא בוצעו. המפקדים החליטו החלטה קשה לעצור את הביצוע, בידיעה או ברצון לבצע למחרת היום. אפשר, מבחינת חיל הים זה היה אפשרי, אבל בתפיסה הצהלית כבר עלו כל מיני חששות, הנה אנחנו, יש לנו ניצחון מזהיר באוויר ואולי גם ביבשה, למה לנו עכשיו להסתכן בפעולה נוספת בצפון, והפעולות האלה נדחו. מה שנשאר לנו כרגע זה שני היעדים במצרים, תקיפת אלכסנדריה ותקיפת פורט סעיד. ואני אעבור בקצרה על פורט סעיד. בכלל, שתי הפעולות האלה, או כל הפעולות של חיל הים תכנן, למרות הכלים הישנים, המוטיבציה של האנשים היא גבוהה, אנשים מקצועיים רוצים לבצע ורוצים להצליח. ועל זה צריך לחבר כמובן את המפקדים שמובילים אותם. לקראת פורט סעיד, מי שיבצע, פה אתם רואים את הנמל, עם הרבה סימני שאלה. סימני השאלה הם מה המודיעין, איפה כלי השיט המצרים מתחבאים. היו חששות שחלק יברחו ללוב, חלק ירדו לדרום התעלה, רק כדי להימנע ממפגש עם חיל הים הישראלי. אבל בגלל החששות, או לכל פעולה אתה צריך למצויד במודיעין, התבקש חיל האוויר, גם פה וגם באלכסנדריה, לבצע צילום אוויר של הרגע האחרון, שנדע איפה הכלים. לפחות באלכסנדריה ידענו שהיה נועל שכאשר יש מצב חירום, כל הזמן המשחטות משנות רציפים, על מנת שלא נתפוס אותם במקום ידוע. יותר מזה, לקראת הפעולה, ואני אולי אצטט תרגום שעשה פסח מלובני, איש אמן לשעבר, שהיום הוא חוקר את צבאות ערב, שהמצרים אמרו, ידענו שאין להם סיכוי, הם לא יבואו, כי הם לא ידעו איפה אנחנו שמים את הכלים. חוץ מזה, הפעלנו מוקשים, הפעלנו תותחי 130 מילימטר מכווני מקם, הפעלנו סיורי משחטות, הפעלנו סיורי אוויר, איך אפשר להיכנס דרך החגורה הזאת. ובאמת אנחנו נכנסים בלי הרבה מודיעין על נמל פורט סעיד, כאשר המבצעים זה שני חזירים בפיקודם של דוב בר ויצחק סירצקי, שמלווים על ידי הציפור. הציפור זה סוג של ספידבוט, ספינה מהירה עם יכולות קשר, והיא מלווה את החזירים עד טווח מסוים מהנמל כדי לא להתגלות, ואז הם צוללים וממשיכים עצמאית. כאשר על הפעולה הזאת ספציפית, בשלב הזה מפקד זאב אלמוג, לימים הוא יהיה מפקד הקומנדו הימי, לימים הוא יהיה גם מפקד חיל הים. מובילה את הפעולה אחי יפו, ועליה המפקד הוא יצחק קאט,
כאשר המטב, המפקד הטקטי בים, הבכיר, הוא ביני תלם, שהזכרתי, כבר ראינו אותו בשרבורג, הוא הובא משרבורג לטובת תמיכה בחיל הים מניסיונו הרב. אני כבר... כפי שאמרתי, היו שלוש ספינות טורפדו שהיו בכוננות על יד היפו, למנוע יציאה של כלים, כלי אויב מהנמל, ואת השלישית, ביני שמר על ידו, כי היה לו מודיעין שאמורה לצאת צוללת על השטח, ואז הסתר יכול לתקוף אותה, הוא יותר גמיש מאשר האונייה עצמה. הכלים ירדו לפורט סעיד לנמל, הסתובבו את השעות שלהם בנמל, לא מצאו את כלי השייט שהם חיפשו, יצאו החוצה, נפגשו עם הציפור, החרו קצת לנקודת המפגש עם היפו. היפו שכבר בינתיים הייתה מאוד קרובה לנמל, החליטה גם להתרחק בגלל הסכנה של 130 מילימטר מכוון מקם, וגם טילי הסטיקס, למרות שלא רבים בחיל הים אז העריכו את הסכנה לסטיקס. הנושא הזה היה בחוסר מודעות, הוא הלך והתפתח אחרי הסיפור של האורית הסדג ואחרי הסיפור של אחי אילת. בסוף הכוח הזה נפגש ומפליג לחיפה, ובכך נגמרה למעשה הפעולה בפורט סעיד. לפני שאני אזכיר עוד הכוח חונה הספינות טורפדו בקרבת הנמל, אחי יפו מגלה הד, מגלה סימנים של שידורי מקם מול הקווים האדומים, ולפי המקם הם מזהים שזה ספינות טילים מצריות. שוב לקטע של מודעות, הלמד א' רק מתחיל להתפתח אז בחיל הים, אחר כך הוא יעשה קפיצה ענקית, ולא כל כך מתרגמים את הצורך להעביר את המידע הזה לסטרים, שאין להם למד א', יש להם רק מקם. אבל בינתיים הסטרים בעצמם מגלים את שני הסטילים של המצרים. יותר מאוחר התברר לנו שהם לא היו חמושים בטילים, אבל עדיין אנחנו מתייחסים אליהם כספינת טילים מצרית עם כל האיום שלה, ומחליטים להיכנס לקרב. הספינות שלנו נכנסות על הסטילים המצריים, היום אפשר לומר בדיעבד, אם לא מספיק נחישות. ואני מרשה לעצמי לציין, היות והיום פגשתי את אריה רונה שהיה מפקד אחד הספינות, ואמר אני מכה על חטא כבר כל כך הרבה שנים, שאני טרטרתי לאורן שהיה מפקד הפלגה את הראש, ואמרתי לו כל הזמן אין לי דלק, אין לי דלק. ואורן את המידע הזה מעביר לביני תלם, וביני תלם מכניס את זה בכל השיקולים שלו, ומחליט לנתק מגע תוך כדי ירי. יותר מאוחר הסתבר לנו שאחד הסטילים טבע בנמל, כך שגם הקרב הזה היה מוצלח, הוא גם לא נתן להם להפריע לפעולה של השייטת, וגם התבנו ספינת טילים. בקצרה אני מעביר שוב, בגלל שזה היה אירוע שקרה גם כן תוך כדי המלחמה, אנחנו לא כל כך יזמנו אותו, אירוע הליברטי. הליברטי, אוניית מודיעין אמריקאית, עברה ממערב אפריקה לרוטה בספרד, הגיעה לאזור הזה בפקודה של הצי האמריקאי. הצי האמריקאי ידע שיש פה מלחמה, שלח למברק להתרחק מהאזור, כי זה אזור קרבות. הם לא קיבלו, בגלל מערך הקשר של האמריקאים, לא קיבלו את המברק הזה בזמן, והתגלתה מטרה. עקבו עליה גם חיל האוויר, גם חיל הים. חיל הים ביקש את חיל האוויר לפגוע בה, שמא תומר תצליח לברוח. חיל האוויר ירה, הספינה נעצרה, ובינתיים ספינות הטורפדו שלנו הגיעו למקום. זיהו את הספינה, הזיהוי אבל לא היה מדויק. הם זיהו אותה אמנם כאל קוצר, שהייתה ספינת הספקה מצרית, אבל בפועל אם היו יותר רגועים, היו חושבים פעמיים, האם היא מזיקה, האם צריך להטביע אותה או לא צריך להטביע אותה, ונכנסו עליה לתקיפה עם טורפדו. האמת שהיו פה לא מעט טעויות של האמריקאים שגררו את האירוע הזה. א', הם לא היו צריכים להיות שם. דבר שני, ברגע שהם התגלו, שאלו אותם הישראלים, את השגרירות, את הנספחות, האם יש לכם כלי פה? הם אמרו, א', אין לנו כלי פה. ב', גם אם היה במלחמה, לא היינו אומרים לכם. והנושא הזה יידרדר, הליברטי נפגעה קשה, פה אנחנו רואים את הסיפור. חוקר פדרלי אמריקאי, ג'יי קריסטול, שהיה טייס בצי, ואחר כך למד
את הנושא של משפטים, הקדיש 10 שנים מחקר בנושא הזה, וזה באמת הסיכום שלו. אנחנו לא אשמים, אבל מדינת ישראל לקחה לטובת היחסים הטובים מהאמריקאים לא את האחריות, אבל הסכימה לשלם פיצויים למשפחות. לצערנו, ג'ורג' קיגן, ראש המודיעין, ותומס מורר, שהיה ראש המטה, מאז כל שנה שהיה יום הזיכרון, שוב היו מעלים את הנשכחות האלה ומנסים לבקר ולהשמיץ את ישראל ואת חיל הים. היה גם שידור של ה-BBC, שגם הוא הגיע לאותה מסקנות שהגיע ג'יי קריסטל, שהיה פה אולי טריגר הפי מצד הישראלים, זיהוי לא מדויק, אבל האשמה לא פחותה מוטלת על האמריקאים וההתנהגות השחצנית שלהם באזור. זאת הליברטי, היו בה 34 הרוגים, 71 פצועים והרבה עוגמת נפש. אני רק בדקה מציג את הנעשה בזירה. בזירה היה מידע שמשחטות Z מצריות עומדות להיכנס למפרץ אילת כדי להפגיז את אילת. חיל הים נערך לזה. באותה תקופה שלמה הראל מינה את צ'יטה, את בוצר, למפקד הזירה, וצ'יטה מנסה לתאם עם זרו, שהיה מפקד המצודה האחראי היבשתי באזור, את התקיפה שלהם. ופה אנחנו רואים ספינת טורפדו שהייתה אחת מהשלוש בזירה, נוסף גם תגבור לא גדול של שייטת 13, והם יורדים למערב על יד האי ג'זרת פראון כדי להמתין למשחטות ולתקוף אותם. המשחטות כנראה פתאום קיבלו שכל, כי הרי זה טיפשי להיכנס למפרץ, אתה אין לך הרבה תמרון, אתה ממש בתוך מלכודת, ירדו דרומה, לא הגיעו לאילת. חיל הים פנה לבר לב ואמר, חבר'ה, היו לכם ווטורים בהכנה, בכוננות, שלחו אותם, זה הזדמנות, זה צעד קל. בר לב תשובתו הייתה, כל זמן שהם לא מאיימים, הם היו באוויר. הנה, היו אפילו באוויר. כל זמן שהם לא מאיימים עליי, אני לא הולך להפריע להם. בכל אופן, לא היה מגע עם המשחטות האלה, ואז בוצר יורד עם כוח של ספינות טורפדו ונחתות בדרך לשרם. ואני מקצר פה, הוא ציפה לעשות כמה פעילויות התקפיות לאורך הדרך, אבל השיירה שאמורה הייתה להתקף כבר נתקפה, התותחי 130 מילימטר ברס נצרני כבר פונו, והוא נכנס כלאחר כבוד, מוריד את הברבנל שהיה מפקד הפלגה, חיים הברבנל, לרציפים, והרציפים ריקים, המצרים נטשו את המקום. חיל הים כבש את אילת. מאז יש כל מיני ויכוחים, את שרם. היו כל מיני ויכוחים, כמו שהיו הוויכוחים מי תפס את איברהים אל אוול, גם פה היו ויכוחים, אבל בפועל אלה העובדות. בוצר עוד עושה עוד תרגיל, יש שמועות שבין האיים ישנם שתי ספינות קומנדו מצריות שמנסות להבריח את אנשי הקומנדו שהיו על האיים. הוא יורד דרומה ועושה סריקה צפונה ותופס את שתי הספינות, שווה את הלוחמים, מעבירים אותם לחקירות, ושתי הספינות האלה הצטרפו גם כן לקטע של חיל הים. אני רוצה פה להעביר את השרביט לאיוון, תת אלוף במילואים, פקד בסיס חיפה, ואני חושב שהתואר הכי חשוב שיש לו זה שהוא היה כסגן מפקד קורס אולן מחזור א' ואני הייתי שם חניך. והצטרפו אליו דני ברעם, לוחם מהקומנדו הימי שהיה בתנין, ירד, ישב בשבי, והוא יספר את סיפורו. ואמלה, שהיה לוחם ביחידת החוף יותר מאוחר בתחילת מלחמת ההתשה, והוא יספר את הסיפור שלו. אני מבטיח לכם לפחות שני גילויים חדשים שאנחנו אלינו תוך כדי הטיפול בהכנות לכנס הזה. איוון, בבקשה. אני רק מזכיר, יש לי פה שני שלטים. אני עמדתי בשלט? או חרגתי קצת? זה כלום לעומת מה שאני בדרך כלל חורג. זה עוד 5 דקות, וזה זמנך עבר. אבל אנקדוטה, השלט הזה היה מונח פה, ומתיישב עליו ידידי שרון, הוא מסתכל ואומר לי, מה, זמני עבר?
איוון, בבקשה. שומעים, כן. אני רוצה, אמנם אני נתבקשתי לדבר על התנין, ואכן אני אדבר על הפעולה של התנין באלכסנדריה, אבל אני לא יכול שלא להזכיר, לשם הוא מאוד עדין, ואני מרשה לעצמי להיות קצת פחות עדין מלשם, וצריך כאן להזכיר שחיל הים, אנחנו מדברים על 1967, חיל הים היה, קודם כל, זה פחות או יותר, היה די ברור מהתמונה שהוא נתפס עם המכנסיים למטה, כי הסטילים עוד לא הגיעו, וכל הכלים האחרים היו או לא קשרים, או היו רק כלים בודדים ממלחמת העולם השנייה. אבל אני חושב חשוב מזה לדעת, ואנשי החילות האחרים שנמצאים כאן, או שבכלל שמעו על הסיפור, זה שחיל הים נחשב באותה עת הבן דוד העני בצהל, ובהתאם לכך גם תוקצב, ואני מרשה לעצמי, בחיל הים התפיסה בכלל הייתה תפיסה של כלי שיט שטח. צוללות בכלל היו בתוך חיל הים, גם כן היו בן דוד עני בתוך חיל הים. ומפקדי חיל הים לדורותיהם, עד לקח די הרבה שנים אחרי זה, עד שהדבר הזה קיבל קצת את ביטויו, הסימון בתוך חיל הים נפל כעבור 15-20 שנה, בצהל זה לקח יותר עד שהסימון נפל, ועד שהגיעו לכבוד הראוי שמגיע לצוללות. זה הפתיח לסיפור שלי. ועכשיו על הסיפור של התנין. רגע, שנייה, רק לצטט את הקטע של אותו איזת, שהיה לו כל הזמן קרב מוחות עם שלמה. מי הצליח להוציא מאיזון את השני. והוא כותב באותו מאמר שפרסם פסח מלובני. הישראלים הבינו שכלי השייט שבידיהם לא יוכלו לתקוף אף פעם את נמל אלכסנדריה בשום מצב. היחידים שיוכלו לעשות משהו, זה יהיו אנשי הקומנדו הימי שאומנו על ידי הצי האיטלקי שהתפרסם במלחמת העולם השנייה. דבר שני, מפקד החיל שם נותן את ההוראה לנקוט באמצעי חירום נוקשים כנגד אפשרות של הגעת צוללות, ולכן מ-14 למאי לא רק שהמשחטות החליפו מקומות, אלא הם בכלל פינו את הנמל הצבאי באותה תקופה. אנחנו יצאנו לים, מאחר וצוללת היא כלי איטי, הוא לא כלי טייס וגם לא סטיל, ואנחנו יצאנו לים בלילה שבין 19 ל-20 ליוני, וכפי שראיתם, כפי שראיתם בנקודה הכחולה שהייתה על המפה קודם, בלילות הראשונים לא היה ברור אם יפנו אותנו צפונה או דרומה, ואנחנו היינו בקרבת נמל חיפה, הסתובבנו, יצא התנין כאשר על סיפונה צוות התנין המקורי, מינוס מקומות שאנחנו פינינו לאנשי השייטת, לאנשי הקומנדו, היו איתנו 8 אנשי קומנדו ימי פלוס אופה, 9 איש, וזה קצת הוריד לנו מאנשי הצוות שלנו. אנחנו ברוח טובה ובהסכמה איתם איבנו אותם בכמה מלאכות בסיסיות כדי שיוכלו לתת לנו יד ולהחליף חלק מהאנשים החסרים, ומצד שני גם שלא יהיה להם כל כך משעמם בים. יצאנו לים ב-19 לחודש, וכעבור 4 ימים ב-23 חזרנו, וחזרנו בשביל להצטייד באספקה וטורפדו, ומהיציאה השנייה, מה-23 לחודש, היה ברור שהנסיעה שלנו היא דרומה, שהיא דרומה לכיוון מצרים ולא לצפון. עכשיו, לא היה צריך להיות, לא צריך אפילו לעבור אוניברסיטה, וזה היה ברור שאנחנו הולכים לאלכסנדריה, כי פורט סעיד אין לצוללת מה לעשות. אנחנו, כפי שציין לשם, התאמנו שנים על הפעולה הזאת של תקיפת נמל אלכסנדריה,
היה שיתוף פעולה, לפי דעתי השיתוף פעולה מצוין בין צוותי השייטת ושייטת שבע, במקרה זה הצוללת תנין, כי היא הייתה היחידה הפעילה. קיבלנו, על פי הפקודות, קירבו אותנו בכל פעם קצת יותר לכיוון אלכסנדריה, וחיכינו כמובן לקבל את הפקודה שאם תפרוץ המלחמה שאנחנו חופשים לעשות מה שאנחנו צריכים לעשות. אנחנו בעצם יצאנו עם אפשרות, אני קורא לזה דו ראשית, אחד לתקוף בטורפדו את כלי השייט שעושים בנמל אלכסנדריה, נוסעים, יוצאים או נכנסים, והאפשרות השנייה, אם לא נוכל לעשות זאת, הייתה החוליה של שייטת 13, שהיא תחדור נמל אלכסנדריה ותתקוף כלי שייט בתוך הנמל. קיבלנו בחמישי לחודש, קיבלנו, בחמישי ליוני קיבלנו, אני קצת אקצר כאן כי חלק, בטח חלק מהסיפור גם מוכר, ואני גם לא רוצה להאריך יותר מדי את הסיפור עצמו. הסתובבנו עד החמישי, כפי שאמרתי, התקרבנו כל פעם לנמל אלכסנדריה. דבר אחד אולי אני אציין, שמאחר והיינו בים מה-19 לחודש, זה כמעט 3 שבועות עד פרוץ המלחמה, ולאנשי השייטת לא כל כך הייתה אפשרות, הצוללות האלה צוללות קטנות וצפופות, וכדי שאפשר קצת לחלץ את העצמות, אנחנו מדי פעם בלילות היינו עוצרים ומיודרים למים וסוחים וחולצים את עצמותיהם. עוד דבר אחד חשוב מאוד, מאחר והוזכר כאן שאנחנו מדברים על, אני לא רוצה להביא לכם קורס צוללן, אבל אולי במשפט אחד אני כן אומר, או בשני משפטים, הצוללות האלה היו צוללות של מלחמת העולם השנייה, זאת אומרת באותה עת הם היו כבר בנות 22-3, ובאותם הימים על פי יכולתן וכושרן, צוללות בדרך כלל נוסעות מתחת למים על חשמל, והחשמל מסופק על ידי סוללות. אבל הסוללות, על מנת שיהיה מספיק חשמל, צריך לטעון אותן. והטעינה נעשית באמצעות מנועי הדיזל שישנם על הצוללת, אבל לתוך זה צריך אוויר, והאוויר אפשר לקבל או שאתה נמצא על פני המים, או שאתה נמצא מתחת למים עם צינור אוויר שנקרא שנורקל, שבעזרתו נכנס האוויר והדיזלים מסוגלים לעבוד. בצוללות האלה באותם הימים יחס הטעינה היה סדר גודל של כ-50%, זאת אומרת היית צריך לטעון בערך 50% מהזמן כדי שתוכל לנסוע 50% על חשמל. משמעותו של הדבר הזה הוא שאנחנו בדרך כלל בלילות טענו וביום נסענו מתחת למים על חשמל. זה במסגרת קורס סוללן קצר. אין בחינה אחר כך. בחמישי לחודש קיבלנו את ההודעה על סדין אדום, והתחלנו, משמעותו היה, משמעותו של סדין אדום, שאנחנו התחלנו להתקרב לכיוון נמלי מצרים. ב-12 בצהריים באותו יום קיבלנו את האישור שאנחנו רשאים לתקוף בטורפדו, או לחילופין להוריד את אנשי הקומנדו. על פי המודיעין שהיה בידינו באותה עת, הצי המצרי, כפי שלשם גם הקריא, שכנראה זה היה, זה מתעמת אולי מהסיפור של המצרי, היה בחוץ בשלושה, ערוך בשלושה קווים. הקו הרחוק ביותר, במרחק של כ-30 מייל, זה היו צוללות. הקו האמצעי של כ-20 מייל, זה היה משחטות ופריגטות. והקו הקרוב לפתחי הנמל או לחופי מצרים, של עד ל-10 מייל, זה היו כלי שייט קטנים, שהם סטילים או סטרים או כלי שייט נגד צוללות. עם הידיעה הזאת אנחנו נכנסנו, חדרנו לנמל, קיבלנו עוד ידיעה אחת שלא כל כך היה לנו מה לעשות איתה, אבל
חוץ מאשר להציק לנו, שמבואות נמל אלכסנדריה ממוקשים. שהצוללת התנין לא הייתה מצוידת עם שום סונר נגד מוקשים, כך שחוץ מאשר אולי להדאיג את האנשים, פרט לזה לא היה כל כך מה לעשות. לאט לאט זחלנו לכיוון נמל אלכסנדריה, ובמרחק של, בסביבות השעה 4 אחר הצהריים, גיליתי במרחק של, מרחק גדול, משחטת מצרית, משחטת סקורי, ואנחנו בדקנו אם אנחנו יכולים להיערך, לא יכולנו להיערך לתקיפה, היא הייתה במרחק גדול מאוד, היא התאימה לקו הכללי של ה, של הסיור ש, שצויר לנו, שנאמר על, על, על ידי המודיעין, אבל לא הייתה שום אפשרות פיזית במהירויות שלנו וביכולת שלנו להיערך לתקיפה. ואז הברירה שנותרה הייתה או לחכות לימים טובים יותר שיבוא כלי אחר, או להכניס את הצוללים. ואז אני החלטתי שתיכנס חוליית הצוללים לתחדור לנמל. אנחנו התקרבנו לכיוון שובר הגלים, ושיטת ההוצאה של של הצוללים מהצוללת היא כזאת שהצוללת חייבת לשבת על הקרקע בעומק של בערך 30 מטר מהרגל, כמו שזה מוצע כאן, וכאשר היא מתיישבת יוצאים מתוך הצוללת, נכנסים היות ואתה מתחיל כבר להעביר כל צוללן, זה מסוכן. אני רוצה להעביר לדני ברם. עוד שנייה אחת. אנחנו לפני שהתיישבנו על הקרקע, אני הזמנתי את מפקד כוח הצוללים, הצוללים יוצאים בזוגות, והסתכלנו מה אפשר לראות, לא מה ששמענו מהמודיעין, אלא מה אפשר לראות בעיניים. ומעבר לשובר הגלים ראינו תרנים של משחטת סקורי, ועוד איזשהו כלי שיט שאנחנו לא זיהינו, כי זה היה מעבר לשובר הגלים. כל אחד משלושת הזוגות, הבן זוג העיקרי עשה הצצה מאוד מהירה, ואנחנו לאחר מכן המשכנו והתיישבנו על הקרקע. ועכשיו אני מעביר לדני. כפי שאמרתי קודם, הפעולה הזאת של הוצאת צוללים הוא פעולה מאוד מרכבת. לא מספיק שאתה לוחם ואתה גיבור ויש לך מוטיבציה, אלא אתה עושה כל הזמן גם עם דברים טכנולוגיים. דני, בבקשה. טוב, קודם כל תודה לאיוון ש... דני, בבקשה. טוב, קודם כל תודה לאיוון שעל ההחלטה שהוא קיבל. דבר שני, תחזיק את המיקרופון קרוב ותדבר בקול. דבר שני, אני מאשר את מה שאיוון אמר לגבי היחסים עם אנשי הצוללת, שהם היו מאוד קרובים וטובים, כי על הנושא הזה כבר התאמנו מספר רב של חודשים ואולי שנים, וסוף כל סוף הגיע הרגע שאפשר לבצע. אבל בכל התקופה עשינו ימי קרב שבהם בודקים וחוזרים על התרגילים ועושים אותם, גם כל גדולי צה"ל תמיד היו מופיעים ושואלים שאלות וידעו את הכל. אז לא יצא לנו להיות תקופה כזאת ארוכה בים, והדבר הזה השפיע, כי בתרגילים אתה עושה את זה יום אחד ומסיים, ופה היינו שלושה שבועות לפחות בים, ובאותם שלושה שבועות לא מתאמנים, לא שוחים, לא עושים שום דבר, וגם מבחינת שינה זה ככה, כי הצוללת, הצוות עובד על שיטת המיטה החמה, ולא תמיד מתי שלא חם, אז גם לי חם. עכשיו, אנחנו יצאנו, גדי שלזכרו הערב, אז היה בן זוג שלי,
ואנחנו יצאנו מהצוללת, ויש, אתה שם את ה... כן, כן. פה הסמנים יוצאים קודם. אז להסביר ככה בזריזות, איך העסק הזה עובד, אז פה אמורים לראות את הצוללת יושבת, יש את התא שממנו יוצאים, הביתן שממנו יוצאים, הצוללת, כמו שאיוון אמר, יושבת ב-30 מטר, להזכיר שאנחנו, הצלילה הקרבית היא צלילה עם חמצן, ועם חמצן אסור לרדת מתחת ל-7 מטר, ולכן בביתן הזה יש אפשרות להתחבר לאוויר. אנחנו נכנסים פנימה, פותחים את הביתן, ברגע שאנחנו בפנים סוגרים את התא התחתון, ממלאים את הביתן במים עד שיהיה לחץ בדיוק כמו שהצוללת נמצאת בחוץ, ואז פותחים את הביתן. הוא עבר על זה מהר מאוד, אבל תחשבו את עצמכם שאתם עומדים בתא קטן וסגור והמים עולים לכם עד הצוואר. תמשיך. ויוצאים, פותחים, ואז אנחנו מתחברים לחמצן ויוצאים למעלה. אנחנו משם אנחנו ממשיכים לכיוון השובר, שזה תלוי מי סופר. אני יותר מאמין לספירה של הצוללת. אז זה סדר גודל של בערך 2 קילומטר, יכול להיות 1,800, ומגיעים עד לשובר. בשובר הים לא היה הכי טוב, ואז אנחנו, גל גדול מעיף אותנו על השובר, והשובר גם למרבה ההפתעה שלי לא היה בדיוק למה שציפיתי, כי זה השובר שאבנים זרוקות, חדות מאוד, כי המים שחקו אותם כנראה הרבה זמן, וכשנופלים על קוצים כאלה זה לא נעים, אבל זה המצב, ואנחנו מסתכלים, מנסים להסתכל ולחפש מטרות. אז אותם מטרות שאיוון ציין שראו מהפריסקופ של הצוללת לא היו, ואני הסתכלתי ימינה, שמאלה, קדימה, היה חושך, סירות קטנות נעות בצורה ספורדית וזורקות מטעני עומק ימינה ושמאלה, ומעשית אנחנו לא רואים שום דבר. מה שכן, גדי הפנה את תשומת ליבי לפנינו, הוא מראה לי שאני אסתכל ממש לתחתית השובר, ואז ראינו את הראשים של הזוג שיצא לפנינו, של איתן וזאביק, והם בדיוק נעלמו. אז אני החלטתי, אנחנו שירדנו למים, החלטתי לצלול לכיוון המבדוק. רק שנייה, נעשה פה הפסקה ונעביר את המיקרופון לאיוון, שיתאר מה קורה במקביל שהם מבצעים את הפעולה בנמל, מה קורה בצוללת, ונחזור אליך, אל תדאג, דני. אל תדאג, זה דג ישן. דג זקן. טוב, מה שקורה? בצוללת כמובן מה שקורה, לא קורה כלום. אנחנו יושבים על קרקעית הים ועושים מאמץ עליון לא לבזבז חמצן. אני רק רוצה, אני כל פעם אחזיר אתכם לשנייה אחת לקורס צוללן, כי יש לזה משמעות בסוף. אנחנו נמצאים בלילה שבין חמישי לשישי, ואנחנו מהחמישי בבוקר, דהיינו בסדר גודל של כבר אז 17 שעות בערך, אנחנו לא טענו את המסברים, רק הוצאנו מה שהיינו צריכים להוציא לצורכי התנאה וכל שאר הדברים בצוללת. ולכן אנחנו, וכמובן שהאוויר בצוללת הוא הופך ללא כל כך נקי מכל הנשימות של האנשים, ולכן עושים מאמץ גדול שאנשים לא יזוזו בצוללת ולא יעשו שום פעולה מיותרת. אנחנו באותה עת ממתינים בצורה דרוכה, כי אין לנו שום דבר מה לעשות. הדבר היחידי שאנחנו צריכים לעשות
להקפיד שלקראת השעה שנקבעה לשעה האחרונה לחזרתם, זאת אומרת לא שעה האחרונה, רק שעה וחצי או שעתיים לפני השעה האחרונה שנקבעה לחזרתם, להוציא את אותם שני סמנים שראיתם. הקטע, אחד הקטעים הקשים ביותר, זה היה קשה באימונים וגם היה קשה בקרב, זה החבירה עם הצוללת. לא היו יש כל מיני מכשירים משוכללים, ולכן אנחנו בקטע הזה גם מראש היינו די מודאגים, הוצאנו את הסמנים כדי שהם יחזרו. ובשלב הזה אנחנו בהמתנה להגיע לשעה 3 בבוקר, שזה המועד האחרון לכניסת הצוללים. איוון, תמשיך גם על ההתקלות, ואז דני יהיה רצף אחר כך. אוקיי. אנחנו, מהחבר, ראיתי שהשעה היא 3 ואנשים לא מגיעים. אני החלטתי על דעת עצמי שאני אמתין להם עוד קצת, בכל אופן לתת צ'אנס שאולי, אולי, אולי יצליחו להגיע. בינתיים למעלה על השטח הייתה איזושהי דרמה קטנה שאנחנו לא ידענו עליה. אחד הסמנים, אחת הצורות של ההתקשרות שבין הסמנים לצוללים, היו פנסים אינפרה-אדומים, מאוד מאוד פרימיטיביים, וזה התקלקל, והסמנים החליטו על דעת עצמם שהשתמשו בפנסים לבנים. על אף העובדה שאם היו מדווחים לנו, הייתה לנו את האפשרות, בגלל זה שהם היו פרימיטיביים, גם הייתה לנו אפשרות לתקן את זה. אבל אנחנו לא ידענו מזה, רק בדיעבד נודע לנו. בקיצור, הגיעה השעה 3:40, הלילה, זה אחת הלילות הקצרים, אני מזכיר לכם, 6 ביוני, זה בערך שבועיים לפני הלילה הקצר ביותר, ושאלת ההתנתקות של הצוללת מהקרקע, זה דבר שהוא די דרמטי, אתה צריך לעשות את זה במקסימום זהירות, כי אחרי אתה עף למעלה כמו פקק, ולא היה לנו רצון במרחק של 1,800 יד משובר הגלים לעלות מול המצרים. התחלנו בעלייה, התארגנו לעלייה לעומק פריסקופי, ניתקנו, הצוללת קצת, כשהיא יושבת לילה שלם, היא קצת ככה מתרווחת כמו בן אדם בתוך קורסה, ומתיישבת טוב, אנחנו בכל אופן הצלחנו לצאת בלי לקפוץ החוצה, וכאשר הרמתי את הפריסקופ, ראיתי ים חלק לגמרי, בחודש יוני, בדרך כלל בשעות הבוקר המוקדמות, זה ככה וככה היה במפרץ אלכסנדריה. היינו קצת מודאגים, כי המצברים, תכולת המצברים הייתה מאוד מאוד ירודה. המשכנו, ואז החלטתי שאני רוצה לעשות שני דברים, אני אעשה, שאתה בעצם עושה פעולה אחת ואתה משיג שני דברים. מאחר שהמצבעים היו מאוד רדודים, אני אנסה לעשות קצת שינור או להשתמש בשנורקל כדי לטעון מצברים, וכשאתה עושה את הפעולה הזאת אתה גם מתאר את האוויר בצוללת. האוויר כבר היה, אמנם יש אמצעי תיאור אוויר, אבל בכל אופן אוויר שבא מבחוץ הוא יותר נקי. התקדמנו וכעבור כשעתיים גילינו בפריגטה באופק, התחלנו לבדוק מה המרחק אל הפריגטה, היא הייתה בערך באותו קו, שוב התאים לקו ההגנה הכללי שעליו דיברנו קודם או יום קודם, וכמובן באופן מיידי מפסיקים את השנורקל, כי השנורקל זה דבר גדול ובולט ואפשר לגלות אותו במקם. והתארגנו, אני הערכתי שאנחנו יכולים לתקוף את המשחטת. התארגנו, וכאשר הגענו למצב האידיאלי שהיינו במצב של 90 מעלות למשחטת, לפריגטה, אני יריתי 4 טורפדות, וכנהוג אני הרמתי פריסקופ בשביל לראות מה המצב, אם אני רואה משהו,
דבר ראשון שראיתי, חשכו עיניי, כי ראיתי את ארבעת הטורפדו, עשו דולפין. דולפין זה נקרא שהוא יוצא מהמים ונכנס למים, יוצא מהמים ונכנס למים. בקיצור, הטורפדות האלה לא היו מיועדים למטרה הזאת, כנראה לא התאימו, ובמצב הזה השקט, אפילו עיוור היה רואה את הטורפדות האלה די מרחוק, ומפקד הפריגטה עשה מה שכל קצין טוב, מה שלימדו אותו בטח בצי הבריטי או בכל מקום אחר, והוא פנה עם החרטום לצוללת, והתחיל באופן, עם החרטום לצוללת ולטורפדות. הטורפדות האלה, אנחנו קראנו להם, קוראים להם עד היום טורפדו עם ראש טיפשי, כי אתה שם אותו על כיוון מסוים, והוא נוסע על הכיוון הזה, הוא לא, אין לו מרום קרבה, אין לו שום דבר, ולכן אם אתה פונה אליו עם החרטום, אתה יכול לעבור ביניהם בלי שום נזק. אבל הוא עשה את הפעולה השנייה שהוא עשה, שגם לימדו אותו בקורס סינים נגד צוללות, הוא התחיל באותו רגע לזרוק פצצות עומק. ואנחנו התחלנו אז לחטוף פצצות עומק, ובעצם מה שהדילמה שהייתה לי באותה עת הייתה, אנחנו היינו, אני חוזר לפעם, אני חושב פעם שלישית אולי לקורס סוללן, אנחנו היינו עם תכולת מצברים של סדר גודל של 20-25%, שזה לכל מי שמתמצא אפילו במצברים יבשתיים יודע שזה מעט מאוד, ואולי הדבר הטבעי, אם היית במלוא כוחותיך, היה להיכנס לעומק הים, ושם אפשר לעשות תמרונים אם יש לך מספיק חשמל. לא היה לי את הלוקסוס הזה, ואז אני במקום זה פניתי מערבה לכיוון פורט סעיד, ונשארתי בעומק רדוד מאוד, והורדנו את המהירות למהירות המינימלית שצוללת מסוגלת איכשהו עוד להחזיק את האיזון. אנשים לא זזו בצוללת כדי שלא לאבד את איזון הצוללת, והמשכנו עוד קצת לחטוף פצצות עומק. נפגע לנו הדבר העיקרי שקרה לנו, הנזקים של פצצות העומק, לצוללות האלה הישנות היו שני סונארים, סונאר עיקרי וסונאר משני, גם העיקרי וגם המשני לא היו משהו, אבל הסונאר העיקרי נפגע, ונשארנו עם הסונאר המשני, שהיה די קשה לשמוע איתו. השתמשנו בעוד מכשיר שנקרא טלפון תת מימי, שאיתו אפשר לשמוע כאשר כלי שיט עובר לך ממש מעל הראש. שמענו כלי שיט קטנים למיניהם עוברים מעלינו, וככה המשכנו עד סביבות 14:00. ב-14:00 פניתי לעומק הים, וכך המשכנו עד לפנות ערב. ואז למרות שבדרך כלל צוללת מאוד זקוקה לסונאר כדי לעלות על פני המים, עלינו לעומק פריסקופי, ראינו שאין כלי שיט מסביב, נסענו עד שהחשיך, ואז עלינו על פני המים ודיווחנו למפקדת חיל הים. יפה. לפני שאני מעביר לדני, היו לי כמה קטעים שרציתי להקריא לכם מה אמר אותו מפקד הטריק, שזה אותה ספינה, אבל היות ואני ראיתי שחלק מהדברים שלו זה לא אמת, או בעברית איוון אמר שאני עדין, אז אני אגיד לא אמת, זה בלוף. כי במקום אחד כותב שלקח לי איוון לצלוע ולהגיע חודש לנמל, במקום אחר הוא כותב שהוא טבעה הצוללת הישראלית. אבל אני כן רוצה להסתמך על ספרו של שלמה הראל ברשותו, ואני יותר מאמין לו. ובעמוד 270 שלמה כותב כבר לפני הרבה שנים, ב-1998, שיצא ספרו לפניך הים. בשעות אחר הצהריים, סמוך למועד האחרון לקשר עם התנין, הודיעו אמצעי תקשורת זרים כי בנמל אלכסנדריה טובה מבדוק צף, ושישה לוחמי הקומנדו הישראלי נפלו בשבי.
חרף הצער על הנפילה בשבי, יכולתי לנשום לרווחה. בכל זאת, לא היה לנו אבדות בנפש. ואני מוסיף לזה עוד הנחת רווחה שאני חוויתי תוך כדי ההכנה של הכנס מדני ברעם, שהשבוע, לאחר 19 שנה שהספר פורסם, ו-50 שנה מאז האירוע, שכל הזמן אמרו לו שלא קרה כלום למשדוק, והוא לא עשה כלום, פתאום מסתבר שלמשהו יתאמן, בזה הוא הצליח. ודני, תמשיך, אין לך אבל הרבה זמן. כי אנחנו צריכים שהם על הידבר. יש אחד שקרא את הספר. מה זה? בטוח שיש עוד הרבה. אני אשאר איתך, אני אשאר איתך. טוב, אז קודם כל, אני רק רוצה לציין, אני רוצה לציין שהצוות של השייטת שהיה בצוללת היה מסוגל להיכנס ולפעול בכל נמל שיהיה, רק הוא היה זקוק למודיעין מתאים ולפלטפורמה מתאימה. ויושב פה, שעושה לי סימנים, חיים עציון, שהוא היה קצין המודיעין, והוא זה שלימד אותנו את כל הנמלים על בוריים. כך שגם בנמל במצרים, באלכסנדריה, הכרנו כל רציף וכל מקום. רק דבר אחד היה חסר, שיגידו לנו במקום זה וזה נמצא כלי זה או אחר. אז וגם כהוכחה לזה, בשקף הראשון שראיתם, הוציאו את הצוללת לאמצע המרחק בין הגבול הסורי לבין הנמל המצרי, ופקודה ומה לעשות עוד לא ידעו. אמרו, בדרך נודיע לכם ואתם כבר תדעו מה לעשות. עכשיו, קצת לחזק את מה שפה לשם אמר, בפסח השנה ראינו אותי פעם ראשונה במסגרת יציאת מצרים בעיתון, ואז ציינתי וסיפרתי בעצם את הפעם ראשונה את כל הסיפור, בדיוק את כל הפעולה שעשינו. ואכן באמת לא ידעתי, כי אני הדבקתי יחד עם, נכנסנו לנמל כמו שציינתי, נכנסנו לנמל, בהתחלה צללנו לכיוון המבדוק, ומאחר ולא ראינו שום דבר, החלטתי לצלול שמאלה, שזה אומר לכיוון הנמל הצבאי, ולנסות לראות מה קורה שם. בדרך, בערך חצי הדרך, אולי קצת יותר, ראיתי מצוף כדורי עגול גדול, והחלטתי לצלול לקראתו, ושם עוד פעם להרים את הראש ולהתחיל להסתכל. עכשיו, לשום מקום לא ראיתי שום כלי, שום דבר, ומה שעוד ידענו מבחינת המודיעין, שהנמל הצבאי סגור עם רשת. ואז גם לוח הזמנים כבר היה קצר. גם חששתי שמחלי החמצן כנראה אולי ייגמרו לי, ואז החלטתי לחזור בחזרה למבדוק ולהדביק בו את המוקשים. הדבקנו את ארבעת המוקשים לפי הנועל, כי יש לזה נועל, לקחנו את ארבעת הנצרות, לכל אחד יש שני מוקשים, אחת למסור כהוכחה שהדבקנו, ואת השנייה למחזיק מפתחות. משם חזרנו לשובר במטרה לצאת. ופה אכן התברר לי הסיפור, מה שלשם אומר, ששלמה, תודה רבה, שכתב, ואני רוצה להקריא פה רק את ככה בקיצור, שקודם כל, כמו שלשם הקריא, שזה מהספר, ששלמה קיבל הודעה ממקורות חוץ שהמבדוק טבע והלוחמים נפלו בשבי. ובעקבות זה ועוד איזה ידיעה, אכן הודיעו לאיוון את ההודעה
של תנין חזור הביתה, ואכן הוא פנה בחזרה ויצא. עכשיו, יש פה עוד קטע שהוא כתב, שזה יכול אולי לתאר, שבמעגן רגיל של הרגיל של הצי, לא מצאו כל כלי שיט, סרקו הלוחמים את הנמל הגדול כמיטב יכולתם בפרק הזמן שעמד לרשותם. וגם זאת, כשסירות מנוע מסיירות מעל ראשיהן ומטילות מדי פעם מטעני עומק למים. באין להם מטרות אחרות, הטביעו את המבדוק הצף. גם אחרי המלחמה לא יכולנו לקבוע בוודאות אם נמצאו באותה עת אוניות מלחמה או כלי שיט בעומק בנמל. דני, אם תוכל לקצר, כי מעניין אותנו השבי שלכם, ולהשאיר אחר כך גם זמן לעמלה. עכשיו, משם יצאנו החוצה, והתחלנו לצלול, לשחות לכיוון המקום שחשבנו שהצוללת נמצאת. אנחנו הסתכלנו באותם משקפות שנקראו חרציות ולא ראינו שום דבר, כי גם כנראה החרצית לא עבדה, וגם כפי שאיוון אמר, גם הנצנץ לא עבד. אבל ליתר ביטחון, כשאנחנו יוצאים מהצוללת, לוקחים גם כיוונים, ככה ליתר ביטחון, מה שנקרא חצי ניווט חופי. ואז היו לי, ויש את זה לכל הצוללים שעושים את זה, רואים בערך זווית כזו למגדלור, זווית כזאת לאיזה בית וכן הלאה. אז סללנו לכיוון המתאים, ולא מצאנו, לא מצאנו, לא ראינו. בשלב שהיה, הנקודת מפגש הייתה צריכה להיות בשעה 3, יצאנו, התחלנו קצת יותר לעיר, אבל לא לכיוון החוף, שלא יזהו אותנו, לכיוון הים, גם לא הייתה תגובה. לקראת הסוף התחלנו לצעוק, ולא שמעו אותנו כנראה. ואז החלטתי לרדת לכיוון החוף, על מנת לנסות להסתתר ולהיפגש עם הצוללת ביום שלמחרת. ירדנו בהתחלה לכיוון החוף, ושמענו על החוף, כנראה זה היה איזה בסיס מצרי, שהזקיפים, היה להם מין מנהג כזה, שהם על מנת שלא ירדמו, וכל אחד ידע על השני שהוא ישנו, אז הם צועקים, וואחד תמם, נין תמם, וככה הם בודקים מי נרדם ומי ער. ואחר והיינו כבר קרובים למקום הזה, חזרתי בחזרה על הים, והחלטנו לשחות עוד איזה כברת דרך ולרדת לחוף. ירדנו אז לחוף, זה היה איזה מבצר או איזה משהו עתיק. עלינו על החוף, כמובן שלפני זה חיסלנו והשמדנו את כל הציוד הצלילה, הורדנו גם את הבגדים, ומתחת היו לנו מדי דקרון, על מנת והדיסקית כמובן, על מנת שנופיע כחיילים ולא כמרגלים או משהו כזה. ועלינו למבצר הזה, מצאנו איזה חור בין ההריסות שם, נכנסנו פנימה והתכוונו לשהות שם עד ליום המחרת. ואני נכנסתי הראשון, גדי נכנס לידי, ושם איזה אבן ככה על הפתח שלא לא יראו אותנו. ובאיזושהי שעה, כבר קצת היה אור, פתאום גדי אומר לי, תשמע, אני שומע אנשים הולכים, וכנראה שזה מה שאני שומע בעברית. הוא הסתכל החוצה, ואכן שאר ארבעת הצוללים עברו על ידינו, הוציא את הראש והזמין אותם פנימה. זו הייתה מערה מאוד קטנה, אבל נמצא מקום לכולם. ושם שהיינו ובשקט בלי לדבר עד שעות אחר הצהריים. בשעות אחר הצהריים הופיע איזה ילד שהתיישב על פתח המערה מלמעלה, ורק ראינו את הרגליים שלו.
ואז התחיל איזשהו דיון קל מה לעשות, ובסוף החלטנו שאולי הוא לא ראה, אולי הוא לא שמע, וכל העסק הזה ייעלם, ואנחנו נוכל בלילה לצאת. אבל כנראה שבכל זאת הוא הרגיש משהו, הזמין את כל הכפר שלו, ואז הם הגיעו למערה והתחילו צעקות ותצאו החוצה וכן הלאה. יצאנו החוצה, אילן וגדי ניצלו איזשהו פרק זמן שכנראה הם לא היו, לא ראו או משהו היה, ונמלטו, ברחו לכיוון המעגן שם והסתתרו בלילה בין האבנים. אותנו, כל השאר, זאת אומרת, כל השאר הרביעה, הביאו לאיזשהו כביש שם, ובמזל שעבר שם כוח צבאי, כי אחרת היינו נאבקים איתם מכות, סכינים וכן הלאה, העלו אותנו על הרכב, ולקחו אותנו לאחת המפקדות שלהם, ומרגע זה התחילו החקירות. אילן וגדי הסתובבו קצת בעיר, אם יהיה עוד זמן אז אילן נמצא פה, יספר לכם. ואחר מכן, כמו משהו כמו משמר אזרחי, גם אותם תפסו והם הצטרפו ביחידות לכוח הנחקר. יש לך עכשיו בדיוק שתי דקות לתאר שבעה חודשים. שתי דקות? שבעה חודשים זה נסיעה עם רכב לאחר שהיינו באלכסנדריה עד קהיר. בדרך ליוו אותנו כל מיני חיילים. בקהיר זה סדר גודל של, אני יודע מה, שבועיים. יש חקירות, כולם נמצאים בבידוד. ולאחר בערך שבועיים מתחברים ביחד, ובהתחלה היינו ששת הצוללים ועוד שלושה טייסים. אחר ולא מכירים, אז עשינו מעין וחששנו ממה שקוראים במשטרה פה מדובב, אז לא ידענו מי מה, ואז עשינו איזה סבב, כמו שישראל הקטנה, אתה מכיר את זה, אתה מכיר את ההוא, איפה היית, מה שכן, ואז התברר שהם בסדר ואנחנו בסדר. איתנו היה גם, היה יאיר ברק, דן מנור ומרדכי לבון. אחרי זמן יחסית קצר, מרדכי לבון נעלם, ואז הייתה פרשת לבון מספר 2. וזהו. אחרי זמן, הצטרף אלינו... עמלה, הוא יספר את הקטע שלו. עוד שתי נקודות בסוגריים, כי באמת הזמן מתקצר. האחד זה, ברגע שמפקדת חיל הים קוראת לאיוון כל היום, כל רגע שהיא חושבת שהאנטנה למעלה ואפשר לדבר איתו, אז אנחנו באותו זמן עוברים את הגיברלטר עם הלוויתן, ובא אליי אלחוטן ואומר לי, תשמע, לפי אופי השידורים, אני בטוח שהם קוראים לתנין. ואחרי שנים באמת הסתבר שקראו לתנין, עד שברגע האחרון הוא מרים את האנטנה ואז הוא שומע את התנין חזור הביתה. הנושא השני, לימים אני משמש נציג חיל הים בוועדת השלום עם המצרים, ואבו שנף שהיה היושב ראש הראשון הופך לרמטכ"ל, ומי שמגיע להיות המחליף שלו זה ליווא מוחסן. מוחסן היה ראש המודיעין בתקופה שהם ישבו בכלא. ואז תוך כדי השיחה, עכשיו זה כבר שלום, אז הוא אומר לי, אתה מכיר אחד בחיל הים, אילן אגוזי? אני אומר, בטח, אילן אגוזי, חבר טוב. אז תמסור לו דרישת שלום חמה ממוחסן. ואני באווירה של שלום, ולא הייתי בכלא, אני מגיע לאילן ואומר לו, תשמע, יש לך דרישת שלום חמה ממוחסן. אומר, מוחסן הזה, לא אגיד את הכללות שהוא אמר, הוא היה אחראי לכל העינויים שם. אז ברוח זו, בכלא איתם יושב גם עמלה, יסעור, שיספר את גם סיפור הנפילה בשבי וגם קצת יותר על השבי. מאיר עמית היה חבר של אבא שלי מגולני, והוא 19 בגולני, שירדו לאילת. אם אני לא טועה את המברק
כשחטיבת גולני הגיעה לאום רשא, שלח אבא שלי, היו חברים טובים. והמשפחות שלחו, שמרו על קשרי משפחה וחברות כל השנים. שניהם נפטרו בינתיים כמובן, אבל שמרו על קשרי ידידות. ואז, אגב, היה לי עוד קרוב משפחה שעבד עם ירמית. ואז המצב שמי ירמית היה צריך לעמוד מול אבא שלי, שחררים או לא משחררים. ואבא שלי לא הפעיל עליו לחץ. וקיבלו מאיתנו אישור לא לשחרר אותנו עד שהמצרים לא יישברו. בשלב מסוים אני הצלחתי להשכין מכתב לארץ. כשהיה לנו ביקור של הצלב האדום, היינו מקבלים רשות מהצנזור המצרי, היה הצלב האדום עם הצנזור, הייתה לנו רשות לכתוב שני משפטים. דף, שני משפטים, להעביר לצנזור, הצנזור היה בודק, שמים במטפה, ואחרי 48 שעות הייתה דרישת שלום חמה מאיתנו בארץ. שליף, ככה אומרים האלה. אני הכנתי מכתב של עמוד וחצי נדמה לי, עם כל הפרטים עלינו. אנחנו נמצאים כאן, מרגישים כאן, עושים כאן, ואם יש עניין של אסירי הפרשה, אל תשברו. אנחנו מרגישים טוב, נשאר כאן עד מתי שצריך, כדי שהחילופים יתבצעו, כדי שהמצרים יישברו. עמלה, בבקשה. מאיר עמית היה... זה התמונות שלך. איך אני מבין? באחד כזה. לא, אבל הוא לא רוצה את זה. אני רוצה לראות את ה... אתה יכול להעביר אותנו פה, מכאן. צורה כזאת ואחורה זה מפה. ואחורה זה משם. טוב, ערב טוב. אני לא ישראל לשם, אני אברהם יסור. התבקשתי לספר את הסיפור של הפעולה שלנו בתעלת סואץ והנפילה בשבי. בגדול הסיפור... בגדול הסיפור הוא אישי וקשה לי להיפתח בפורום כזה גדול, אבל ראיתם את יעקב בן זוג שלי בסירה ובנפילה בשבי. אם הוא היה בחיים הוא היה עומד פה ומדבר, והרגשתי חובה לבוא ולספר את הסיפור של שנינו. יק ואני בוגרי מחזור י' בבית ספר לקציני ים באקו. בתור בוגר מחזור בקציני ים באקו יש שתי אפשרויות: או לחתום קבע בחיל הים ולהיות קצין בחיל הים, או לעשות שירות רגיל בחיל הים ולהיות לעשות קריירה וקצונה בצי סוחר. אני בחרתי בצי סוחר, יק בחר בחיל הים. הוא גמר בהצטיינות קורס חובלים, היה מיועד לסטילים, ועד שהסטילים ייבנו, צירפו אותו ליחידה שלנו. היחידה שלנו הייתה יחידה קטנה של 16 איש, קראו לה חוליית חוף, זה היה משהו חדש. התפקיד שלנו היה למדוד חופים לנחיתה, לתפוס ראש גשר עם צנחנים, וחוץ מזה הייתה לנו פעילות ענפה. הבאנו והוצאנו אנשים מכל מיני מקומות, עבדנו הרבה עם סיירת מטכ"ל, היה לנו שירות מעניין. במלחמה עצמה היינו מוכנים בנמל אשדוד עם חטיבה 55, אבל הניצחון המהיר לקחו את חטיבה 55 ואנחנו נשארנו מחוסרי עבודה. נחתנו סתם באל הריש, עשינו קצת רעש וחזרנו בחזרה. בסוף המלחמה, משני צידי התעלה היו הכוחות שלנו והכוחות המצריים. משה דיין החליט שמה שמותר למצרים, המשיכו לשוט בתעלה עם סירות, עם גוררות, ומשה דיין החליט שמה שמותר למצרים, מותר גם לנו. והוא קבע פגישה עם הגנרל עוד בול שהיה ראש המשקיפים, והוחלט שב-14 לחודש הם יראו מה המצב בתעלה ויחליטו מה הסטטוס שישמר בתעלה.
אתם רואים פה, זו הייתה התגרות בגורל. נשלח מכתב לקונסול בניו יורק, זה רק המסגרת שתהיה לכם. משרד החוץ הודיעו לקונסול בניו יורק שתהיה פעולה בתעלה, או שהייתה פעולה בתעלה, ציפו שיפתח באש, ואכן נפתחה אש. זה סיפור המסגרת. התוכנית בכללותה הייתה להביא חמש סירות. היו שלוש סירות של שייטת 13 ושתי סירות שלנו. בשייטת 13 היו שבעה חבר'ה, אנחנו היינו חמישה חבר'ה. סירה אחת הייתה ליד ישמעאליה, שתיים בפתח של האגם המר, והסירה שלנו וסירה של השייטת במקום הכי חשוב לדעתי, מול העיר סואץ. פה אתם רואים את הסירות, ואני משאיר את הסירה שלנו שהייתה האחרונה. הכוח שהיה בגזרה באותו זמן היה הכוח של השריון, חטיבה 9 המעוללת, והם היו צריכים בעצם לספק לנו מטריה, להגן עלינו, לעקוב אחרי מה שאנחנו, אחרי מה שאנחנו עושים. והכוונה הייתה שברגע שהסירות, אם המעבר של הסירות יהיה שקט, יביאו ברטרם. ברטרם היא סירה אזרחית שהוסבה לתצורה צבאית. המפקד שלהם היה גדי שפי, שנפטר לא מזמן, איש השייטת. ואז ישוטו עם הברטרם, ושאם הברטרם יצליח, אז אולי יביאו גם אוניית צי סוחר. יצאנו לסיור מוקדם עם הסמח"ט של גורודיש. פה אתם רואים את הפתח של התעלה עם העיר סואץ, ואני רוצה להראות לכם נקודה לפני שאני אחזור למיקרופון. פה יש פה סרטון, שימו לב לסרטון הזה, ופה יש שלושה עמודי בטון, שזה חשוב מאוד להמשך הסיפור. פה אנחנו רואים את מה שהיה אחר כך מוצב המזח, ופה אנחנו יצאנו. עברנו עם הסמח"ט כדי להגיד לו בכל נקודה ונקודה, אם יפתחו עלינו באש, איפה נתפוס מחסה. בסרטון על מוגים שהיה שם, ראינו את העמודי בטון וידענו שלא נוכל לרדת שם לחוף, והחלטנו איתו, כלומר אמרנו לו, שבמידה ותיפתח עלינו אש שנהיה שם, הרי נתחבא מאחורי העמודי בטון האלה. נתיב השייט שלנו היה, יצאנו ממוצב המזח, נכנסנו לעומק התעלה וחזרנו, הלוך וחזור. כאשר אנחנו והסירה של השייטת עובדים בהצלבה, אחד יוצא ואחד נכנס. נפתחה אחרי איזה סבב או שתיים, נפתחה אש, אבל למזלנו היינו קרוב למוצב, ירדנו לחוף, התחבנו, הייתה אש די דלילה, היא נמשכה איזה רבע שעה, משהו כזה. אחרי שהאש נגמרה, חיכינו בערך שעה שהיה שקט, וחזרנו לשוט. מה שלא ידענו זה שבאותו זמן המוביל והברטרם התקדמו על הסוללה, ולמצרים הייתה ידיעה שהם קרבים והולכים למזח. אנחנו שטנו, אם אתם ראיתם, זאת הסירה של יק ושלי, שימו לב גם לגודל הדגל, ושימו לב לקרבה לחוף המצרי, לעיר סואץ. אנחנו ראינו אותם בעצם יושבים, ראינו אותם דגים, ראינו אותם יושבים בבתי קפה,
ואפילו נפנפנו להם ביד לשלום. כשהברטרם הגיע למוצב המזח, שלא היה אז מוצב המזח, אבל המזח, נפתחה אש תופת. יתרה מזלנו, ובאותו זמן אנחנו היינו ממש בעומק התעלה. כל הזמן צריך לדפדף. היינו ממש בעומק. הסירה נפגעה מיד. גם המנוע נפגע. אפילו האנטנה של הממקוף נפגע. שחינו עם הסירה עלינו, כי במים אתה די מוגן. שחינו עם הסירה עלינו, והתחבנו בדיוק בסרטון שם מאחורי העמוד, איפה שקבענו ששם נסתתר. ועכשיו חשבנו, בוא נראה מה השריונר הבטיח לנו. הוא הבטיח שבתי הזיקוק יעלו באש, הוא הראה לנו אוניות בפתח התעלה שיטביעו אותם, אבל אפילו יריעה אחת לא נשמעה מהכיוון שלנו. היה איתנו בחור שלישי מהיחידה, והוא סיפר אחר כך שהיה שם הלם נוראי. אנחנו יכולים לראות, הנה אותו מוביל, הנה הברטרם על המוביל לפני זה, והנה הברטרם איך שפתחו את באש. גם הברטרם נפגע, הברטרם נשרף. היה שם באותו יום, גם בגזרה הזאת, נהרגו 8 אנשים ונפצעו 40 איש. מהכוחות שלנו, לא רק שלא לא שמרו עלינו, גם לא ראו ולא ידעו איפה אנחנו בכלל. היו כל מיני שמועות. אנחנו היינו במים, היה קר, היה לא נעים, חודש יוני זה הימים הכי ארוכים. ניסינו ניסיון אחד לעשות פריצה ולעבור את הסרטון אלמוגים כדי לעלות על הסוללה, אבל מי שיודע מה זה סרטון אלמוגים יודע שלרוץ על סרטון אלמוגים זה בעייתי מאוד. אתה נופל כל הזמן לבורות, ומצד שני חצי הצבא המצרי היה אש תופת. אמרנו נחזור, העמוד נתן לנו מחסה מעולה, נחזור מאחורי העמוד, תרד החשיכה, נחזור ללקוחות שלנו. התפלנו שלא לא היה שום תגובה, שום אש מהצד שלנו, אבל היה קר, במים היה קר מאוד. בינתיים נפצענו מאלמוגים, הדלק מהסירה דלף ושרף, אבל חיכינו בסבלנות. ככה יותר אחרי איזה שעתיים, שלוש או אפילו ארבע, הזמן עבד לי, פתאום שמענו קולות מכיוון התעלה. הצצנו מאחורי העמוד וחשכו עינינו. המצרים באו עם שתי סירות מלאות חיילים, הם באו בחתירה. הנה, כבר שמו לי 5 דקות, אני אעמוד בזמנים. בקיצור, הם באו בחתירה, אחד מהם עלה על העמוד והתחיל לרסס אותנו. חשבתי, הנה יקלח, ואני הולך אחריו. שאלו אותנו מהמים כמו דגים, והניעו את המנוע, כי כבר לא פחדו. לא, הניעו את המנוע, הניעו אותו ברוורס והמנוע קפץ, אבל זה לא חשוב. הגענו לעיר סואץ, ההמון שם רצה לחלות בנו את זעמו, אבל החיילים שמרו עלינו. ורק יותר מאוחר שהחשיך, רק אז חיל האוויר נכנס לפעולה. יושב פה טייס אח של אילן אגוזי, שלמה אגוזי, הוא יודע שגורודיש אמר שהשריון התחיל והשריון יסיים, רק שהברוך היה גדול, הביאו את חיל האוויר, וחשבנו, הנה צחוק הגורל, שאנחנו נמות מההפצצה של חיל האוויר. אני אקצר קצת ונגיע לשלב, כי בוא נדבר קצת גם. החקירות היו לא נעימות בלשון המעטה.
בזמן החקירות היה כמובן השלב הכי קשה היה לפני החקירה עצמה, זה שלב הריכוך, היו הרבה מכות, יכול להיות שבגלל שהייתי רק רב תוראי חטפתי הכי הרבה מכות, אבל מצד שני היה לי הכי קל בחקירה עצמה, כי רב תוראי לא אמור לדעת הרבה דברים. אז היה חוקר רע כמובן, היה חוקר טוב, שהיה אפילו צועק על החיילים, נותן לו אפילו סתירה, מה עשיתם לו כאילו, תביא לו מים, תביא לו תה, תביא לו סיגריה. החוכמה בחקירה זה להיפתח כמו בצל, כי אם אתה יודע מה הם יודעים, הם יודעים לפעמים יותר טוב ממך על הצבא שלך. אבל מה שלא הצלחתי לי, דווקא המכון לחקר ימים ואגמים הגניב אותם, ומאחר ולא ידעתי להגיד להם כלום על זה, כי באמת לא ידעתי כלום על זה, זה שם חטפתי הכי הרבה. מה שעזר לי זה קצת משונה, אבל כל הזמן חשבתי קצת על השואה, וחשבתי שאז היה הרבה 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 יותר גרוע, וידעתי שבסופו של דבר אני אצא מזה. אז נתליתי בשואה הזאת, וככה חשבתי, לא נורא. בכלא, אם נדבר אחר כך על הכלא, כבר לא יהיה לנו זמן. בכלא זה כלא, זה פשפשים, זה... אבל מתוך החבורה שלנו, אני חושב שהייתה לנו די תקופה, היינו די בהרמוניה, וכמו שיאק סיפר, ידענו שאנחנו מוחזקים כדי להחליף עם החבר'ה מהפרשה, הודענו לארץ שאנחנו מוכנים להישאר, ואכן נשארנו. איך עברתם לחבר'ה? חברנו לחבר'ה מהשייטת אחרי חודש בערך. היינו שבועיים לבד, עוד שבועיים יאק ואני, ואחר כך חברנו אליהם. עכשיו אני רוצה גם, יש לי צבא מיאק שהפליג איתי, הפלגנו יחד עוד בספטמבר האחרון, ואתה תיתן לי עוד 3 דקות, וזה נושא הציון לשבח שקיבלנו. שיש פשלה, יש גם ציון לשבח, אז קיבלנו ציון לשבח, כל החבר'ה גם מהשייטת שנפתח עליהם אש, קיבלנו ציון לשבח. אבל בציון לשבח של יאק ושלי היה כתוב, ופה יש את אלוף שלמה הראל, הוא יסביר לי פעם אחת ולתמיד, היה כתוב שניסינו למצוא מחסה בחוף, אך נסחפו לחוף האויב ונפלו בשביו. עכשיו אני שואל, מה אנחנו משה בתיבה שנשב בסירה ונסחף לחוף של האויב? אני רוצה להראות לכם משהו קטן. זאת, אתם רואים את הסירה הזאת? זאת סירה שצולמה בעיתון אל הארם, זאת הסירה שהייתה בחוף המצרי. זאת סירת זודיאק של הזוג השני שהיה איתנו, שנפתחה האש, הוא ברח לחוף כמובן, לא שאני לא מבקר את זה בכלל, הם לא היה להם זמן לקשור את החמור, את הסירה, אחר כך יש קצת גאות והסירה נסחפה. שימו לב לדגל, אני לא דורש מכם להיות מומחים ולשים לב שזאת סירת זודיאק, כי אנחנו היינו יחידה יותר ענייה, היו לנו כבר סירות זודיאק, אבל אמרנו לפעולה כזאת יספיק הדונלופ. ואז הנה יאק ואני בסירה, תראו איזה דגל, ותראו את הדגל של שמה. אז איך מישהו יכול להגיד שזאת הסירה שלנו? מה עוד שחזרנו לארץ ואמרנו בפירוש, חבר'ה, תראו, הסירה שלנו תבועה ליד העמוד, עם המנוע ועם הכל. זה לא עזר, קיבלנו את הציון לשבח, הייתי אז צעיר באמצע קריירה בצי סוחר, חשבתי מה עושה, כן, לא עושה, לא הקדשתי לזה מחשבה שנייה.
יק השאיר לי את התמונה הזאת שאתם רואים, שברל שלח להורים שלו, ובהפלגה בספטמבר האחרון שהיינו ביחד, הוא אמר לי לא להרפות מזה. קשה מאוד לשנות נוסח של צלש, מתחילים להסביר לי שבחווה הסינית יש 150 דעות. אבל פה זה לא החווה הסינית, חבר'ה, זה היינו יק ואני, יש דגל, מי שעיניו בראשו רואה את ההבדל בין זודיאק ובין דונלופ, ואולי האלוף שלמה יספר אחר כך מי הביא את המילים האלה, אך נסחפו לחוף אויב ונפלו בשביו. יכול להיות שמישהו שהיה צריך לשמור עלינו ולראות מה קורה, הוא הכתיב את זה. תודה על ההקשבה, מקווה שנהנית. אנחנו בחריגה של זמן, אבל אני בטוח שהדברים כל כך מעניינים ומחדשים, שתסלחו לי על החמש דקות של חוסר שליטה. הייתי רוצה לנצל את העובדה ששלמה פה, ויש לו שתי דקות מה לומר, אני אעזור לו. אני רוצה באמת הערות קצרות ביותר. לא רק חיל הים עבר מטמורפוזה בדיוק באותה שנה, באותו פרק זמן. צהל כולו וגם המדינה, אבל אני מדבר על צהל. צהל גילה את חיל האוויר. למעשה, אותה מלחמה, איך היא נקרא, מלחמת ששת הימים, המלחמה הזו נגמרה אחרי 3 שעות. כל מה שקרה אחר כך יכול היה להיות אחרת. אני אומרת, לא חייב היה להיות, מפני שחיל האוויר גמר את ההשתלט, חיסל את חילות האוויר של כל מדינות ערב, מסביב, אינני יודע אם זה היה 3 או 5 שעות, ואחרי זה נגמר. ועד אותו זמן, חיל הים עסק בדבר אחד, לא היה כלי שייט של חיל הים שלא היה מותקן, ולא היו לו התקנות, ולא התאמן בהובלת לוחמי שייטת 13. וזה היה כמובן סין כוונון. ברגע שמתחילה המלחמה, זה מה שקורה. ומה שקרה זה שחיל האוויר פועל בבוקר, וחיל הים פועל בלילה, וקודם כל אין הפתעות. זאת אומרת, כל נושא ההפתעה לא קיים יותר. עכשיו, אתם תלכו לי שאני מאבד את חוט המחשבה קצת לפני שאני עומד במקור האחרון. מה שאני לא יודע אם כתבתי את זה בספר או לא, אבל מה שבאמת לא ידוע כל כך, שמשה דיין היה נדמה לי היחידי שהייתה לו הערכה, ראייה אחרת. אם זה היה ביום האחרון או יומיים לפני זה, כאשר הוצגו לו תוכניות של צה"ל כולן, הוא ביטל את כל ההתקפות, כל הפעולות של שייטת 13, אלכסנדריה, פורצאית, סוריה, ביטל. אני התחננתי. גם אני הייתי שבוי בתפיסה הזו, שדבר הראשון קודם כל החבר'ה האלה, והחבר'ה האלה נהדרים, הם נכנסים ועושים, כמו שיוחאי אומר,
פוגרום רבתי באלכסנדריה. זה היה ומשה דיין לא נבהל. אבל כשאני קצת בכיתי והסברתי לו, תראה, זה מה שיש לנו, ולזה אנחנו מתכוננים, וזה וכולו. אז הוא אמר, אתם יודעים מה, אני חדש פה, תלך לשקול אם הוא יסכים. לא אכפת לי. בדיוק. ואני הולך לשקול, אז זה שאתה סידרת אותי, אני צריך עוד יד אחת. ואני הולך בלילה לאשכול, זה אותו לילה שאחר כך הוא נסע לירושלים ואיבד את הניירות וגמגם. ומסביר לו, ומוחה, למרות שכבר ידענו, בנינו סטילים, אבל הם עוד היו בשרבורג. שניים כבר התרוצצו שמה. ואז פתאום אשכול אומר לי, זה הדבר ההוא? הדבר ההוא, הסתבר שיוחאי, עם כושר הדיבור וכושר השכנוע שלו, יוחאי היה מספר לאשכול את כל הפוגרום רבתי באלכסנדריה, מיטוט משטרים, אלו היו הביטוי. אשכול אומר, זה הדבר ההוא? נו טוב, שזה המלחומה. עכשיו טוב, אני אשכול אישר את הבקשה שלך. לא, כמובן שאשכול, כמובן שאשכול אישר. היה עוד דבר אחד שגם כן נורא מעניין, שדווקא את הנחיתה משה דיין לא ביטל. הוא בכל זאת חשב שאולי יהיה קשה להבקיע בגזרת אל הריש. והיה לנו כוח נחיתה גדול מאוד, שחיל הים לא הזמין אף פעם, שחיל הים, לא חיל הים ולא צהל, לא שילם. והדבר היה פשוט לגמרי. ישראל ליברטובסקי, מנכ״ל מספנות ישראל, אחרי שגמר לבנות את הסדרה של האוניות של השילומים, לא היה לו עבודה. והייתה לו חברה, בת של אשכול. וזה מה שהוא ידע לבנות. רבותיי, והוא בנה שלוש נחתות שידענו לפרק לשתיים ולהביא לאילת, הקטנות 36 מטר ושלוש נחתות 60 מטר שהפליגו, אחר כך הפליגו מסביב לאפריקה והגיעו לאילת. את הנחיתה באותו לילה שהוא ביטל את כל, שמשה דיין ביטל את כל הפעולות של שייטת 13, הוא את הנחיתה עוד לא ביטל. מה שקרה, וזה גם כן נורא מעניין, אנחנו שמענו, הייתה הקלטה של השיחות שנאסר מדבר עם חוסיין, והוא אומר לו, תשמע, אנחנו כבר נכנסים לירושלים, אתה מאחר את הרכבת. ושכנע את חוסיין להתחיל במלחמה, לפתוח אש. ואז לקחו את מוטה גור עם החטיבה שלו לירושלים. עכשיו, למוטה גור, חוץ מהחטיבת הצנחנים, הצמידו כוח משוריין שקראו לו כוח, שכחתי את השם. ששת הנחתות התאמנו באשדוד במשך זמן רב, שבועיים אולי, וכוח לא קטן של זחלמים, נדמה לי שטנקים לא היו, אבל זחלמים וכלי רכב שהיו אמורים לנחות בעורף
של החזית בגזרת אל הריש כדי לסייע לנחיתה. גם זה לא היה צריך, מפני שהחטיבה שבע שהייתה לקרצה יותר מהר מכולם, ובינתיים חוסן התחיל לעשות בעיות בירושלים כדי לא לאחר. אז העבירו את הכוח, את הצנחני ואת הכל ירושלים. אני רוצה רק שתבינו שהמון דברים קורים לא בדיוק כפי שמתכננים, ולא בדיוק, הרבה דברים קורים במקרה. תוך כדי המלחמה. תודה, תודה לשלמה. אני חוסך את הסיכום שלי בגלל קוצר הזמן, ואני רוצה להזמין דן הדנים, מאחר בנושא שלנו היום זה שבועים, שעסק במסע ומתן לשחרר את השבועים. בבקשה. שלום, חשבתי שכבר מפקד חיל הים לשעבר מדבר על חיל אוויר. לא, לא, זה בסדר, זה בסדר. אני אדבר על חיל הים, אל תדאג. אני רוצה אבל להקדים כמה מילים כדי שהדברים באמת יהיו על דיוקם. אני הייתי סגן ראש המודיעין של חיל האוויר בשנים שקדמו לזה, ואני אפילו קלטתי את ראש המודיעין פחות משנה לפני פרוץ המלחמה. הייתי מה שהיום קוראים לזה רמ"ח מחקר של חיל האוויר, אבל הייתי רק רב סרן. ואחרי כן התעסקתי עם חיל הים, זה רק הערה קטנה, כי הייתי נספח צה"ל ברומא. אחרי. ואת הספינות שרבורג אני חימשתי. לא חימשו אותם בצרפת, אני חימשתי בפירנצה. הבאנו את המקם ואת את כל מה שצריך, ואפילו דלק נתתי להם כדי שיגיעו לארץ. אז רק שתדעו שהיה לי קשר עם חיל הים לאורך כל הדרך, וגם מי שהחליף אותי היה קצין חיל הים, אשכנזי, ראש המודיעין של חיל הים. ראובן. ראובן, כן. אבל טוב, אני אדלג על זה. אני כן רוצה כמה דברים להגיד על נושא של המלחמה. המודיעין, מפקד חיל האוויר, אמר כמה דברים בתום המלחמה, בתום ששת הימים, לא השלוש שעות, כי גם אחרי שלוש שעות המשכנו להילחם. אבל הוא אמר, חלק גדול היה לטובת הטייסים, לטובת זה, לטובת זה, ולטובת מודיעין שהיה לכוחות הלוחמים. ואני רוצה קצת להדגיש את הנושא הזה, מפני שאנחנו עבדנו על זה הרבה זמן. מוקד זה לא מה שמספרים לכם שמישהו כתב תוכנית. אנחנו ישבנו באולם כמו כזה, באמצע מסביב, המודיעין מול המבצעים, ועשינו מלחמה. אנחנו אמרנו מה אנחנו עושים, והם אמרו מה הם יעשו, וכל זה, וכך בנינו, כולל מחשב שלא היה. לא הזכירו את האיש הזה עד עכשיו, אבל היה בחיל האוויר סגן אלוף שקראו לו יואש צ'אטו, יואש צידון. יואש צידון לימים צידון. הוא התחיל בחיל הים, אם אתה יודע. לא, אני לא יודע, אבל טוב שעבר אלינו. יואש צידון היה מפקד ספינות מעפילים. יפה. אחר כך הוא הקים את פלוגות הראשונים בקפריסין לאמן את החבר'ה שעבר. אז עכשיו אני רוצה לספר לכם. אחר כך הוא עבר לחיל אוויר. אז אני רוצה, אכן הוא היה טייס בחיל אוויר. הוא הקים מפעל בעצם. זה עזבו, המפעל לא מעניין אותי. הוא היה טייס ומהטייסים הטובים של חיל האוויר, ובתקופה הזאת הוא כבר היה ראש ענף אמצעי לחימה. וכשהוא ראה שאנחנו יושבים שם ומתכננים את מוקד, הוא אמר, רגע, אני רוצה, כי אנחנו לא ידענו, היינו אומרים, באה רביעייה לשדה תעופה מצרי, זורקת פצצות על המסלול, על המטוסים, מה הנזק? איך אנחנו יכולים לעמוד בצורה נכונה את הנזק? והוא הושיב ארבע חיילות וארבעה חיילים. וארבעה חיילים זרקו קוביות. והחיילות רשמו את התוצאה. והם עשו את זה עשרות אלפי פעמים, והכל נרשם, וזה היה המחשב שלנו.
זה היה מחשב. אנחנו אחרי כן השווינו את הנתונים מול מחשב אמיתי שהיה, וראינו שאנחנו לא טעינו במוקד, מפני שקיבלנו את התוצאות הנכונות. הטעויות היו באמת לא גדולות, כי זרקנו הרבה. החיילות זרקו, החיילים זרקו, והבנות רשנו, ואחרי כן תרגמנו את זה, וזה עבד יפה מאוד. אני מגיע לזה. ולכן, כשאחרי שלושה ימים בערך, אמר לי מפקד חיל האוויר, מוטי הוד, תשמע, אתם כל כך טובים עם אנשי המודיעין, חסר לנו טייסים. כי הייתה באמת טעות אחת גדולה במודיעין, זה שלא הערכנו נכון את הנונמם המצרי, ולא לקחנו אותו בחשבון. זה לא שלא ידענו, ידענו. אבל מה שכן, ואני זה עוד כן רוצה להגיד, אנחנו בתקופת ההמתנה ניצלנו את הזמן לטובתנו, ועברנו להרבה דברים שקודם לא היו לכוח הלוחם. אנחנו עברנו למודיעין בזמן אמת. הטייסים שלנו שתקפו שדה וזרקו פצצות, דיווחו מהאוויר, לא היו, קודם היו נוחתים ועושים תחקיר עם איש המודיעין, לא, מדווחים מהאוויר, אנחנו הקמנו צוותים וידענו בתא הפיקוד בבור מה הייתה התוצאה. ויותר מזה, כל טייס קיבל פנקס מטרות לאן הוא יכול ללכת לתקוף אם הוא לא... אם הוא לא יכול לתקוף באותו שדה שלשם הוא יצא, וזה עבד, מפני שאם טייס בא לאיזה מקום ונאמר לו המסלול יצא מכלל שירות, הוא דפדף פה ואמר זהו. אנחנו כמובן פחדנו שזה ייפול בידי האויב, אבל זה נפל בידי האויב. אני רוצה גם להזכיר פה את זאביק בן יוסף, שאני לא רואה אותו פה, שהוא נפל בשבי, והיה איתו מכשיר הסרה שלנו. אתם לא הזכרתם, אבל היה לכם מכשיר של חיל האוויר, מכשיר הסרה, שנתן מקור לדעת איפה אתם נמצאים. והמצרים תפסו אותו עם המכשיר ושאלו אותו איך המכשיר הזה עובד. וזאביק בעט ושבר את המכשיר. וקיבל על זה הרבה מכות. אבל הוא היה באמת ראוי לציון לשבח, מפני שזה מה שהוא עשה, וזה איש שלכם, שאני חייב לציין אותו. ואני מגיע, ואז אחרי שלושה ימים, אמר לי מוטי, אולי תפעיל את המודיעין לדעת איפה הטייסים שלנו, שלא חזרו. כי חלק אנחנו יודעים שהם פה והם פה, אנחנו לא יודעים. ואז אני הלכתי למודיעין, אני עבדתי במודיעין כמה שנים לפני זה, כך שיכולתי ללכת, הלכתי גם לשבק וגם למוסד וגם לאמן, וביקשתי לדעת, להפנות מה שאנחנו קראנו שיח למודיעין, לחפש את הטייסים שלנו שאנחנו לא יודעים מה קרה איתם. ולפני שידעתי מה, מצאתי את עצמי עוסק בנושא הנעדרים, כי בצהל לא הייתה יחידה שהתעסקה בנושא הזה. היו כמה קצינים שבעבר, יחד עם ראש אקה, שגם היה יוצא חיל אוויר, שעסקו, אבל הם טיפלו בשבועים שהיו אצלנו. אל תשכחו שבצהל היו אלפי שבועים מצרים וסורים, שאנחנו החזקנו אותם במחנות, והיה צריך לטפל בהם. והם אכן עזרו לנו גם בנושא הזה, אני אחזור לעניין הזה. והייתי, מצאתי את עצמי תקוע היטב בנושא הזה של זה. אבל תכף, כשפניתי כבר אז למוסד ולאחרים, אמרו, אל תמהר. אנחנו באמת רוצים את השבועים, אתם רוצים את השבועים שלכם, זה בסדר. אבל יש לנו אנשי פרשה קודם כל. שיושבים במצרים, אנחנו החמצנו בעבר אפשרות לשחרר אותם, וצריך לשחרר אותם. ישנם בסוריה, זה מצרים. ובמצרים
במצרים הוסיפו עוד אדם, אז זה בא יותר מאוחר, וולפגנג לוץ, לוץ, ואשתו, אשתו, היא לא הייתה אשתו אמיתית, הייתה אשתו לצורך הכיסוי שלו, ושנתנו לי אותו עם התמונה, הכרתי אותו, הוא היה קצין ספורט שלי בחיל אוויר. אבל הוא היה סוכן של המוסד, וזה היה מצרים. בסוריה קיבלתי רשימה ארוכה של מאות נעדרים מאז 48. שלא, הסורים לא הגיבו, לא אמרו, לא עקרו ולא זה. את אלו צריכים גם כן לדרוש מהסורים. ולסוף, לבנון, שולה כהן. שהיא הייתה, ישבה בכלא כמה שנים, והייתה, עבדה עבור גם המוסד וגם אמן, וגם הסוכנות היהודית, כי היא גם הביאה עולים מסוריה, ואני מתכבד לברך פה את הבן שלה, שיושב איתנו פה, כי היא נפטרה לפני 10 ימים לצערנו, בגיל 100. ואתה צריך לדאוג, כשאתה עושה את ההחלפות, לקבל גם את האנשים האלו במסע ומתן. ואז כמובן התחיל המיקוח. אז פה אני רוצה גם כן לדבר על עוד דבר אחד, זה הנושא עם מי אני ניהלתי מסע ומתן. המסע ומתן התנהל קודם כל באמצעות הצלב האדום הבינלאומי. ואני רוצה לציין את הארגון הזה לטובה. זה ארגון שמבטיח את גם את החיים וגם את תנאי המחיה של שני הצדדים, של שני הצדדים בשעה שהם נופלים בשבי. כי אנחנו מדברים פה, המילה כלא פה חזרה כל הזמן, ואני יודע שקודם כל יושבים בכלא ועוברים חקירות ואחרי כן, אבל אחרי כן ישבו ביחד. אחרי כן היו יחדיו, וזה שהם יושבים יחד, ויש אפשרות לשלוח מכתב הביתה, אמנם הוא עובר צנזורה, ולקבל מכתב מהבית, שגם עובר צנזורה, בארץ אני הייתי הצנזור גם, לא היה כלום. אז אלה דברים חיוביים, ואני מוכרח להגיד שהיו, אני תכף אתן כמה דוגמאות, היו כמה סוכנים או נציגים של הצלב האדום, שהם היו חסידי אומות העולם. הם כל הזמן השתדלו לשמור על ניטרליות וכדומה, אבל הם תמיד היו מעל ומעבר לזה. הם תמיד התנהגו איתנו, עם האנשים בעיקר, לטובת האנשים, ואני לא יכול להגיד, אני לא שמעתי פה מה היו היחסים ביניכם השבועיים לזה, אני כן שמעתי את זה בזמנו, כשחזרתם מהשבי, אבל אני יכול להגיד שזה היה תענוג. אני אלך בקיצור לעבור על מה שהיה, כי אחרי כן אנחנו נגיע לדברים העיקריים, ואני אתעכב רק עליהם. בירדן הייתה לנו גופה שרצינו. אני אתן דוגמה רק. וכי לא היו לנו שם טייסים שלא חזרו. אבל הייתה גופה של מישהו שאנחנו אמרנו שזה, והירדנים אמרו, אין, אנחנו לא קיבלנו. אני תכף אספר לכם איך הייתי נוסע כל יום. ואז העליתי גיחת צילום, חיל האוויר נתן לי, גם בארץ, אני גם על זה רוצה להגיד מילה. קיבלתי תמיכה מוחלטת של צהל, של חיל האוויר בעיקר, אבל גם צהל, וגם משה דיין שהוזכר פה, ואני גם אזכיר אותו, בנושא הזה ללא מגבלות. הוצאתי גיחת צילום לחפש את חנניה בירדן. ובצילום, אז אוויר, מצאתי אותו, ואני לא התביישתי, לקחתי חלק מהצילום אוויר, באתי לגשר אנבי ונתתי להם את זה, והם אחרי כמה ימים נתנו לנו את הגופה שלו. אותו דבר בעיראק, היו לנו שני טייסים שבועים ושתי גופות, מטוס שהם הפילו לנו שם, ב-H3, זה אתמול היה בטלוויזיה, דיברו על זה, זה לא מה שדיברו אתמול, זה היה קשקוש מה שדיברו אתמול, קצת יותר מדי, אבל כי אנחנו ידענו על H3 והכנו את H3, אבל
שם, דווקא שם, הפילו לנו שני מטוסים, כי אלו היו מטוסים יותר גדולים וכדומה. אנחנו... אתה רוצה להגיד לי משהו? כן. זה יהיה קצת יותר. אבל לא הרבה יותר, לא הרבה יותר. אם אתם רוצים, אם אתם תרצו שאני אפסיק, רק תגידו לי. אז פנינו לעיראקים. מה היה לנו לתת לעיראקים? בדיוק מה שהיה לתת לנו ללבנון. כלום. לא היה אף חייל עיראקי ואף חייל לבנוני. אבל היה לנו טייס בלבנון ושני טייסים ושתי גופות בעיראק. אבל מה כן היה לנו? היו לנו הקונסוליות של שתי הארצות האלו בירושלים. ואני עשיתי דבר שאסור היה לעשות. אני אספתי את האנשים האלו, נתתי אז הוראה, אני זוכר, דיין הסתכל עליי ככה מהצד, לאסוף את כל בעלי הדרכונים הזרים שישנם בשטחים הכבושים, בעיקר בירושלים, ולהביא אותם למחנה שאני פתחתי עבורם במעשיהו, עם אנשים שהיו באמת כאילו קשורים לשבועים, שהיו באים, וגם אני נסעתי לדבר איתם, והם קיבלו תנאים הרבה יותר טובים, הם לא היו אסירים, הם לא עברו חקירות מי יודע מה, ואמרנו להם, אתם יושבים כדי להחליף אתכם באנשים שאנחנו רוצים לקבל משם. ותכתבו הביתה. במרכז מה ביקשנו? לא, במרכז המיקרופונים, בין שני מיקרופונים. יותר טוב ככה? ביקשתי מהם לכתוב הביתה. אני זוכר, עם העיראקים לא הייתה בעיה, עם הלבנונים קצת, הם לא רצו לחזור הביתה. הם רצו להישאר בירושלים. אבל שכנענו אותם שהם נכתבו והם כתבו, ואני את המכתבים שלהם לקחתי מהר לכל מיני מקומות, ואנשי הצלב האדום, אני מוכרח להגיד, ניסו לעזור לנו בעניין הזה מאוד, ועם עיראק זה הלך מהר מאוד. עם עיראק גם היה לנו עוד תירוץ. התירוץ היה שאז התנהלו, זה ידענו כאיש מודיעין, התנהלו מגעים בין עיראק לירדן, כאילו לעשות משהו משותף בין בית המלוכה בירדן לבית המלוכה בעיראק שעוד היה אז. וזה עבד. הם נתנו לנו מהר מאוד את שני הטייסים ושתי הגופות דרך גשר, דרך ירדן, ואנחנו החזרנו את העיראקים חזרה לשם. ואז המסע ומתן עם סוריה. המסע ומתן עם סוריה גם כן לא הלך כל כך מהר, בגלל אותה רשימה של... זהו, אני מקדים, אני הולך לסוריה ולא ללבנון ומצרים, כי בשתי המדינות האלו קיבלנו תשובה שלילית. לא צריך לדבר הרבה. נאסר, שהיה אז האיש החזק במצרים, אמר לא, לא תקבלו את אנשי הפרשה. ולבנון אמרו, מה אתה מקשקש במוח? אמר לי את זה איש הצלב האדום בערך במילים האלו. אמר לי, ככה אמרו, מה אתה רוצה להחליף לבנונים בלבנונית? ולא רק לבנונית, האמת, אני לא סתם הזכרתי את הבן של שולה, אני גם ביקשתי את המשפחה. כי הייתה משפחה אז של שולה בכלא, האבא וארבעה ילדים, בלבנון, ילדים יחסית צעירים, ושלושה ילדים בארץ. שכבר הגדולים נשלחו על ידי שולה לארץ. ואני נפגשתי איתם עוד פה, לפני שבאו המשפחה, לפני שהיה, הלכתי לשאול איך המשפחה, איך זה, מה לכתוב, מה להגיד, את כל הדברים האלו. אני, כדי להדגים לכם, אני גם, בגלל תפקידי, קיבלתי אוטו של אלוף משנה, הייתי רב סרן, אבל קיבלתי אוטו של אלוף משנה, היה לי סטודיבייקר, ושתי מזכירות קצינות, והייתי נוסע כמעט כל יום מתל אביב לתעלה, מהתעלה לגשר אלנבי, מגשר אלנבי לקונטרה, מקונטרה לראש הנקרה, חזרה הביתה.
הייתה בעיה של דלק, תאמינו לי, אבל היו לי שתי מזכירות שהן היו ישנות באוטו. אבל זה היה עבודה חשובה, ולכן אני מגיע לסוריה. לא, הוא מדבר עם המשפחה, אז אני... הוא רוצה לדבר, אנחנו לא נותנים לו לדבר, אז הוא מדבר שם. הסורים, בסוריה היה איש צלב אדום יוצא מגדר רגיל, אני לא רוצה להגיד את שמו, מפני שהוא אמנם היום כבר, הוא עשה דברים מעל ומעבר, אבל הבן שלו היום גם שם בצלב האדום, הם לא צריכים לדעת יותר מדי. והוא השתדל אצל הסורים כל הזמן להגיד, תשמעו בקולו שלי, הוא אמר, הוא איש חשוב ואתם צריכים וזה, והוא הביא איתי לפגישה איש רם מעלה סורי, שאני פגשתי אותו. אני לא ידעתי ערבית. אבל הוא אמר, אל תדאג, יבוא, והסורי שדיבר איתי אחרי כן היה איש רם מעלה, אני ידעתי מי זה, והוא שאל, מה אתה רוצה? אמרתי, הנה, יש רשימה, אני רוצה את האנשים מפה, זה לא ייתכן שאתם תגידו לא, ואנחנו, זה... והוא אמר לי, אני אשתדל, אני אתן לך משהו מתנה, והוא חזר שוב ואמר, אתה יודע מה, אני אציע לך הצעה. אתם תחזירו לנו רק את, אם אתם זוכרים, קונטרה היה מין משולש קטן כזה ברמת הגולן, תחזירו לנו רק את קונטרה. אנחנו ניתן לך את כל מי שברשימה, לא יודע איך, נחפש אותם, אין לנו אבל נחפש אותם, וניתן לכל היהודים בסוריה לצאת לישראל. אני דיווחתי על זה, כמובן, לישראל, וקיבלתי תשובה, קודם כל, אנחנו רוצים שעוד מישהו ישמע את זה חוץ ממך. אני מדבר לא לעניין. ואז הטסתי את נסיגת משרד החוץ, מי שמכיר, אן מארי למבר, לקחתי אותה בססנה מירושלים לשם, ועשינו את אותה פגישה עם אותו איש, אז כבר ידעתי את שמו ומי הוא, והוא חזר על ההצעה הזו. והיא דיווחה את זה, זה היה יום שישי, החזרתי אותה לירושלים, לקחתי אותה לתל אביב, ואמרתי לה, אנחנו הולכים לפגישה עם משה דיין. למה? כל יום שישי הייתי נפגש עם משה דיין, היה אוכל צהריים במסעדה במלון ירדן בתל אביב, למטה, ושם הייתי נפגש איתו ומספר לו מה מתקדם בנושא הזה, והוא היה עושה לי עם הראש. הוא לא הזמין אותי לאכול אף פעם, אבל היה עושה עם הראש, והוא היה חיובי לגמרי. ולקחתי את אן מארי לדיין וסיפרנו לו שהיא שמעה גם את אותה הצעה, והוא אמר, לא, אנחנו לא נחזיר אף פעם אף שעל. זה אני מספר פה לזה, כי זה מה שאני שמעתי ממנו. אבל אחרי זה זמן חזר אליי האיש הצלב האדום, הביא לי מתנה מהאיש ההוא, מהסורי, משפחה יהודית סורית שהייתי צריך לקלוט אותה, וקלטתי אותה כמו סוכנות, משפחת נורומה בחולון, שהיא משפחה יפה מאוד ומתפרנסת יפה בחולון. ואמר לי, מה אתה רוצה? אי אפשר, אתם לא רוצים את היהודים, אתם לא זה. אמרתי לו, אני לא מאמין לכם, אני רוצה לעשות חיפוש בבתי הסוהר. והוא נתן לי תשובה חיובית. אתם יכולים לעשות חיפוש בבית סוהר. הישראלים הסתכלו עליי כמו טמבל, אבל אמרתי, יש לי. והם הסכימו לחיפוש בבתי הסוהר, ואני ביקשתי מהצלב האדום שני דוברי ערבית, ואמרתי, אתם לא צריכים לחפש בשום מקום. אתם צריכים ללכת רק למשרדים ולעבור על הניירת. לא צריכים לחפש לא במרתפים ולא למעלה ולא אני לא יודע איפה, לעבור על הניירת ולראות מי יושב בבתי הכלא.
תיסוק בת כלב וזה, והם עשו את זה, והם שחררו בסופו של דבר בסביבות 40 איש. אני לא יודע מי הם כולם, אני יודע רק חלק מהם, כי כולם שוחררו לחוץ לארץ, לא לישראל. אני יודע חלק מהם, כי חלק חזרו כן לארץ, בחלקם היו ערבים ששיתפו פעולה איתנו, היו סוכנים שלנו. אבל היה אחד צרפתי שבא לארץ וחיפש אותי, והצלב האדום חיפש אותי ואמר, הוא בא להגיד לך תודה. והוא סיפר לי, הוא היה עיתונאי שעבד בלבנון, חצה את הגבול בעקבות עבודתו בלבנון לסוריה, עצרו אותו שם, שמו אותו בכלא, הוא אומר, ישבתי שנתיים, לא חקרו אותי, לא שאלו אותי, לא כלום, ואף אחד לא ידע מה קרה לי, ואחרי שנתיים בא איש צלב אדום ואמר, תשמע, יש אחד שם, דן אדני, הוא שחרר אותך. וזה, אז באתי להגיד לך תודה. והם, אז שאלתי, הם עבדו לפי שמות, בזה, שם שלא היה ערבי, הם אמרו, שם שהיה שם כתוב על יד זה ישראלי, זהו. ואני מגיע למצרים. במצרים, העניין, אני אקצר, היה קשה מאוד. כי נאסר אמר לא. ואני זוכר, הייתי יושב שעות עם מאיר עמית, שהיה אז ראש המוסד, והוא היה שרוף על העניין הזה שאנחנו צריכים להוציא את האנשים. שלא יעזור כלום. אני תכף אספר לכם איך התגלגל הסיפור, אז תבינו. ואני תמכתי בו. ואני מוכרח להגיד שהיה לי גב בחיל האוויר ובצהל. דווקא דיין היה היחיד שהיה ניטרלי כזה. הוא היה ניטרלי מפני שהוא אמר לי, אנחנו צריכים להכיל אלפים שם וזה, אבל תעדכן אותי, נראה מה. הוא לא אמר לא. הוא לא אמר כן, אבל הוא לא אמר לא. ואחרי איזה זמן אמרו, נאסר אומר לא, זה לא יעזור. ואז מאיר עמית אמר לי, אתה ואני מוזמנים לישיבת ממשלת ישראל בנושא. ואמרתי לו, אני לא הולך. הוא אמר לי, למה אתה לא הולך? אז אמרתי לו, תשמע, אני לא אמרתי למשפחות את כל האמת. אני, יש משפחות שהן יותר היו ידעו וחשבו שהן ידעו מה קורה, והיו משפחות שלא יכולתי להגיד, הן לחצו מאוד, וגם ישיבת הממשלה שאני מדבר עליה, היה בעקבות משפחות שאמרו, די, מספיק, כמה זמן צריכים לשבת שם. ומאיר עמית נראה, עוד נדבר, ומאיר עמית הלך לישיבת הממשלה. וממשלת ישראל החליטה לוותר על אנשי הפרשה. ומאיר עמית במקום התפטר מרשות המוסד. כשהוא התפטר מרשות המוסד, הממשלה אמרה לו תצא החוצה, נקיים המשך ישיבה, והממשלה החליטה לתת לו ארכה של חודש ימים, כי שאלו אותו מה אתה יכול לעשות, הוא אמר אני לא יודע, אנחנו נעשה כל מיני דברים, אבל הממשלה עקבה, לא ביטלה את ההחלטה, אבל עקבה את ההחלטה, אני אומר את זה כי ההחלטה הזאת נגעה גם לשולה כהן. חזר, אסף את כל ראשי המטה שלו, אני זוכר, ואני ישבתי איתם, והוחלט לשלוח מכתב אישי של מאיר עמית לנאסר, בתנאי שזה יעבר אליו. אנחנו מיינו בשבועים שהיו לנו, איתרנו שני קצינים בדרגת קולונלים מצריים, שאמרו לנו, כי אנחנו דיברנו איתם, אמרו, תנו לנו מכתב, אנחנו נדאג שהוא יקבל את המכתב ביד. כי זה לא היה ברור שאפשר לעשות, והם אמרו כן,
ומאיר עמית יחד עם דייב קמחי, אז אני זוכר, ועם אחרים ברשות המוסד, ישבו וכתבו, הוא חתם על המכתב וכתבו מכתב לנאסר, ואני לקחתי אותם לתעלה, ילך הצלב האדום, שחררנו את שני הקולונלים, ואחרי בערך 10 ימים הגיעה אלינו תשובה חיובית של נאסר. התשובה החיובית הגיעה לא דרך הצלב אדום, כי גם המכתב לא הגיע דרך הצלב אדום, דרך גונר יארינג, שהיה נציג האום אז לשיחות השלום בישראל. ואז ביצענו את החלופה, כולל גם של לוץ, שגם זה היה, עודנו שהוא ישראלי, כי הוא היה שפוט כגרמני. אם היו יודעים שהוא ישראלי, היו דנים אותו למוות. ואני רוצה לסיים בשולה. פה גם הייתה לנו בעיה. הלבנונים לא רצו. אבל פה כבר גם היה לי חששות מממשלת ישראל. אז פה אני עשיתי מה שהיה אסור לעשות, הודעתי לצלב האדום, ופה רימיתי את משפחת מרחבי, הטייס היחיד שישב בכלא, ישב בשבי, אבל ידעתי שהוא מצב טוב. כשאנחנו מבטלים את המסע ומתן על ההמשך, לא אכפת לי שמרחבי יישב אצלכם, אבל אתם חייבים לתת את שולה כהן. ולמרבית הפלא, אחרי כמה ימים, כולל גם מכתב ששלחתי למשפחה וכדומה, זה שכחתי להגיד, גם השבועים פה דיברו על המכתב שמישהו, שאקי שלח תשובה, זה היה המכתב שאני שלחתי לכם, לברק, שהיה אז המכר היחיד שלי, ובו אמרתי לכם, אתם יושבים בשביל אנשי הפרשה, תדעו את זה, וקיבלתי תשובה חיובית. פה גם כן, אני התכתבתי עם המשפחה, שהמשפחה צריכה לבוא וכדומה, ובאמת אחרי בערך 10 ימים אמרו לי, תבוא לראש הנקרא, הלבנונים מסכימים. ובאתי, בשמחה רבה, המשפחה יצאה לקפריסין, ושולה באה אלינו, והדבר היחיד שאני יכול להצטער עליו זה שהיא נפטרה בגיל 100 לפני 10 ימים. תודה רבה. אני חושב ששמענו דברים מאוד מעניינים שרבים מאיתנו לא ידעו. אני מבקש להיות סבלנים, כי נכנסנו קצת לפיגור זמן. ישנו פה דוקטור שרון שיש לו דברים מעניינים לספר על הרעיונות והשיחות עם פדוי השבי. בבקשה. כשהתיישבתי על הכיסא, אז קודם כל אני שמח להיות איתכם. אולי אני אקח מיקרופון ידני? כן, יותר טוב. כשהתיישבתי על הכיסא, היה כתוב, תם זמנך, ועכשיו זה 6:20, אז אני בכלל מבין שתם זמני. בכל זאת אני מאוד אודה לכם אם אתם תיתנו לי את האפשרות, ואני למדתי מקודמיי להגיד, לא, לא, יש לי עוד 5 דקות, אז אני גם מנצל את הזכות. עכשיו, אני רוצה להתחיל במשהו מאוד מאוד אישי, שבחרתי לא להציג אותו במצגת. אבי זיכרונו לברכה היה נכה צה"ל, שנפצע בקרב בני ביושה, והיה גם פוסט-טראומטי, הוא איבד כליה וריאה, אנחנו חיינו עם זה כל השנים, והוא קיבל מאגף השיקום 10%. לפני כן הוא היה שף, יליד גרמניה, הוא היה שף, והיה שף של מלון פלטיין. ברור שברגע שהוא נפצע, אז הוא כבר לא היה יכול לעבוד בתור שף, כי התחילו בעיות עם הרגליים. אני בינתיים עשיתי את הדוקטורט בארצות הברית, התמחיתי בפוסט טראומה, ואמרתי, רגע אחת, אני לא מוותר, אנחנו מערערים. אמרו לנו באגף השיקום שאני עובד איתם, הרבה אנשים כאן מכירים אותי, אבל אני לא אגיד שמות, תפנה לרחוב מלא, לארגון נכי צה"ל, ופניתי.
ואני מחזיק איזה מסמך לא יאמן, די בהתרגשות. זאת תעודת הנכה של אבי, עם דם המכבים, אמא שלי הייתה מאוד גאה בו, הגענו לרחוב מענה, ואז ביקשו את הפנקס, קראו אותו לשניים, וכתבו מבוטל. אוקיי? מאותו רגע אמא שלי אמרה, אני לא רוצה שום עסק, וכמובן אני כיבדתי אותה, אני לא ביקשתי שימנו לה אפוטרופוס, כי הייתה מאוד צלולה, היא נפטרה בגיל 96. ועכשיו לעניין עצמו. אני לא אגיד שמות, אבל אני אמרתי, אני הבחנתי, טיפלתי בהרבה מאוד הלומי קרב ודויי שבי. אני רוצה להביא היבט, רגע, זה לא מופיע מצגת? סליחה, בשביל מה עשיתי מצגת? טוב, אני בינתיים מדבר. אני אתן איזו סקירה קצרה מאוד היסטורית. אני מתחיל מ-1948, מלחמת העצמאות, גוש עציון, הרוב היהודי, ניצנים, ארמון הנציב, נריים, לטרון, חברת האשלג. סך הכל, תודה לך. זה תמיד בסוף זה כבר קורה. סך הכל, היו 320 שבועים, מתוכם 83 נשים. 1954, חמישה לוחמים נשבו בתל הזזיאת, ואז הייתה התבוננות חדשה למושג הבגידה, התאבדותו של אורי אילן, זיכרונו לברכה, המכתב המחורר לא בגדתי, לעומת עמדתו לדין של, תודה, עמדתו לדין של מאיר מעוז מוזס בשמד בגידה. אני, יש לי את הרשות, אני עשיתי את ההבחון, וביקורת ההבחון, הוחזרו לו הדרגות, אותו עורך דין יובה לוי שקרא לו את הדרגות, יחזרו לו את הדרגות. אחר כך ב-1961, אסירת ציון מרגלת שולמית כהן ז"ל ישבה 7 שנים בכלא. אני חייב להגיד בהתרגשות רבה, אני גם עליה ערכתי את ההבחון, אישה גדולה, מדהימה, וקיבלתי ממנה את הספר שירת השולמית עם הקדשה אישית. אז מאוד ריגש אותי היום לפגוש אותך. 1967, מלחמת ששת הימים, 15 שבועים, 11 במצרים, 1 בסוריה, 2 בעיראק ו1 בלבנון, 140 נפגעי נפש, אלם קרב, במתקנים בסורוקו ברזילאי, ועוד 2 מתקנים בתנאי שדה בצפון דרום. הם נשלחו לביתם ובהמשך פיתחו פגיעות נפש כרוניות לרבות פוסט טראומה. כאן נכנס גם ממד משמעותי של עמידתם הנחרצת והאמיצה של השבועים להשתחרר יחד עם אסירי הפרשה. 1973, מלחמת יום הכיפורים, 232 בשבי המצרי, 65 בשבי הסורי, 4 בשבי הלבנוני, סך הכל 301. מספרים יותר גדולים של נפגעי טראומה ופוסט טראומה, והמחקר של ידידתי שבחדר סמוך איתי באוניברסיטה, זהבה סלמון, פרופסור זהבה סלמון, על מה שנקרא פוסט טראומה מושהית, שיכולה גם לפרוץ אף 35 שנים לאחר השבי, שזו נקודה מאוד חשובה, נדבר בהמשך. מלחמת לבנון הראשונה, 8 נשבו, 8 חיילי נחל, 2 שבועים, 3 נעדרים מקרב סולטן יעקב. 2006, מלחמת לבנון השנייה פרצה בעקבות 2 חטופים, אלדד רגב ואהוד גולדווסר ז"ל. ב-2006, חטיפת גלעד שליט על ידי חמאס, שביעת יחיד, 5 שנים בשבי. אוקיי. טוב, עכשיו אני אתייחס קצת למספר האבחונים שעשיתי, שוב פעם בלי שימות. 1948, הברחת עולים לא חוקיים מסוריה, בשבי הלבנני פדוי אחד. 1943, נכון. 1947, מנדט הבריטי, חברת לחי, הדביקה כרוזים
ונכנסה למאסר במשטרת דיזנגוף בדיוק 7-1. 1948, מלחמת השחרור, כולל שבועי גוש עציון, העיר העתיקה, קרב ניצנים. אגב, אני מלווה שנים והייתי איתה בטלוויזיה, מותר להגיד אישה מדהימה, תנעמי אורב, אולי מישהו מכיר אותה. בכל אופן, קיבלתי את רשותה. אם אני אומר, קיבלתי רשות. אוקיי. קרב סג'רה, סך הכל 29 בדויי שבי. 1951, הקרב בלטרון בקו בודרוס, בכפר בודרוס, בשבי ירדני פדוי אחד. 1953, פעילות מבצעית בגבעת רחל, יד באר שבע. נחטף בשטח מפורז עם מצרים, פדוי שבי אחד. 1960, פעילות מבצעים, איבד את הכיוון, עבר את הגבול בבקה אל שרקיה ונתפס כבודד, פדוי שבי אחד. ו-1961, כבר הזכרתי, אסירת ציון שלומית שולה קישקיש כהן זל, קישיק, סליחה. 1967, מלחמת ששת הימים, בשבועיים לאחר ששת הימים, שלושה פדויי שבי, ובהמשך מספר גדול של הלומי קרב. שלושה זה לאחר, הזכירו את זה כאן, את השבועיים לאחר. 1969, מלחמת יום הכיפורים, 59 פדויי שבי, ובהמשך מספר עצום של נפגעי הלם קרב. ומלחמת לבנון השנייה, שנקרא גם שלום על הגליל, שלושה פדויי שבי שהבחנתי, זה לא המספרים, זה המספרים שהיו אצלי באבחון. ומספר גדול של נפגעי הלם קרב. טוב. אני, סליחה, רצתי מדי. אני אתחס להיבט שמסביר הרבה דברים. ההיבט הראשון שאני רוצה להתייחס אליו זה ההיבט הסוציו-פוליטי. מה שקורה, לאחר מלחמת ששת הימים הייתה בארץ אווירה של אופוריה. הכותל בידינו, ירושלים של זהב, חזרנו אל בורות המים. 22 שירים של אופוריה נוסטלגית. זאת לעומת רמות הדיסוננס השונות בקונטקסט החברתי מול המציאות של 779 הרוגים, 2,593 פצועים ו-15 שבועים. לאחר מלחמת יום הכיפור הייתה בארץ אווירת נחיים. היה לי חבר, היה לי אח, המלחמה האחרונה, איך קרה וקורה עדיין שהחיטה צומחת שוב, בשדות של דם, חווה אלברשטיין, אנחנו ילדים של חורף 73, הבטחתם יונה, 10 שירים של מחאה גלויה וסמויה. זאת ברמות גבוהות של קונסנסוס חברתי מול המציאות של 2,222 הרוגים, 5,569 פצועים ו-294 שבועים. בעצם יש חוויה של משבר, איבוד שליטה ומחדל התנהגות בלתי יעילה ובלתי יעילה להחזרת שליטה, היי ברכה שמה. אוקיי, אני לא אעבור על זה, אבל זאת רשימת השירים. אגב, אני השארתי את המצגת כאן, מי שירצה יוכל לקבל אותה. זו רשימת השירים לאחר מלחמת ששת הימים, אמרתי נוסטלגיה, וזה השירים לאחר מלחמת, סליחה, ההפך, זה ששת הימים עם האופוריה, ואחר כך יום הכיפורים, תקווה, המלחמה האחרונה, היה לי חבר, היה לי אח, חורף 73, אנחנו ממש רואים את אווירת הנחאים לאחר יום הכיפור, לעומת האופוריה של ששת הימים. אבל האופוריה של ששת הימים מסבירה דבר נוסף, שעל מנת לא ליצור אווירה של מחדל, זה מסביר חלק מחוסר ההתייחסות לפדויי השבי של ששת הימים, ולא רק לפדויי השבי. תראו את זה אחר כך במספרים של טיפולים. אוקיי. הזכירו כאן הרבה את שייטת 13, אני לא אחזור. אני רק אגיד, שוב פעם משהו, עשיתי מצגת על המיתוסים. אז ככה, אריה סגב כתב ספר לא ביצעתי את המשימה, האומנן, יפתח קליין עשה על זה הצגה נהדרת בצרי היום, ליוויתי אותו בהרצאה. שוב פעם, אובייקטיבי, סובייקטיבי ותקשורתי בתחושות כישלון.
אגב, אנשים שיש להם תחושות כישלון מוצדקות או לא מוצדקות, לא מדברים, לא פונים, לא מבקשים עזרה, אני אוכיח את זה בהמשך. מיתוס הבוגד נפגעת, תחזוקתו ושברו, אורי אילן זל ומאיר מוזס. אגב, יש לי מחקר, אני אשלח אותו, מחקר ארוך מאוד, על חוויה של בוגד נפגעת אצל בדואי שבי. מחקר שעשיתי עם זהבה סלמון וגם מחקר על עיבוד שליטה. והמיתוס, טוב למות בעד ארצנו, שהחוקר מספר אין לאן לחזור, ישראל הושמדה. אני רק אספר סיפור אישי. אני הייתי חניך השומר הצעיר, אני לא יודע היום בדיוק באיזה כיוון אני, אבל נעזוב את זה. והייתי ילד בן 9, והמדריך לקח אותנו לתל חי, היום אני גם מרצה במכללת תל חי, ואמר לי לכרוא ברך ולהגיד טוב למות בעד ארצנו. ואני שרפתי בתור ילד בן 9, ושאלתי למה, אמרתי, קודם כל אני לא חושב שזה טוב למות. קיבלתי השהיה של שבוע מהשומר הצעיר. ואז עשיתי את השטות, הוא הצבן אותי, אז אמרתי לו, תראה, במקרה הטוב, טרומפלדור לא אמר את זה על רגל אחת, אבל הוא אמר את זה על יד אחת. ואז קיבלתי השעיה לשלושה שבועות, ומאז התפקחתי דרך אגב. טוב. זה גם לא ברור, זה מיתוסים, יש המון מיתוסים. וכמובן, כשלים במדע מודיעיני. ראינו את זה בששת הימים, ראינו את זה, אני מטפל בשניים מאסון הנצריה, בטח ראיתם את התוכנית המזזת שעשה אסנהיים, גם שם אנשים קיבלו אינפורמציה לא נכונה, חיו ברגשות אשמה, סתם דוגמה, אני לא אגיד שמות, אבל הסיפור על הרופא המדהים הדרוזי, שקרה ואז הוא קיבל, טיפל בפצוע, זה לא נכון, הוא באמת איש מדהים. מה שקרה, היה שם חסר אדם שעד היום לא יודעים מה קורה איתו, הוא עמד, במקום ללכת להליקופטר, בזחילה או בחפיפה, הוא עמד ואז הוא חטף את הכדור בראש. תבינו מה קורה לבן אדם, אלום קרב, שחי כל החיים ברגשות אשם, כי בבית החולים בנהריה, הרופא איכשהו מתעורר מהניתוח, אומר לו, אתה יודע מה? אתה חי בזכותו והוא מת בגללך. אז דיסאינפורמציה זה אחד הדברים המסוכנים ביותר, ואני מביא את זה מהמקום שלי כמטפל. אוקיי? וכמובן, ציוד טכני לקוי, תיאטוב ההסתרה, אסון הנסריה, הסולם, להם כבר היה על ידי מזלת ידע על הפעולה, ולא פעם כישלון מודיעיני דו צדדי, שלנו אין את המידע, ולאויב יש מידע שלנו אין, יכול להביא לתוצאות קשות, ואני אומר מבחינה אבחונית הטיפולית, שאני רואה את הדברים אחרת. וקשר שתיקה, הסתרה והתבצרות. בפוסט טראומה יש שני דגמים, יש את המציף, את הייפר ויג'לנט, ויש את הנמנע. אנשים עם רגשות אשמה, הם בדרך כלל נמנעים, אין לנו זכות לתבוע, אנחנו נכשלנו, אז למה שאנחנו נדבר, למה אנחנו בכלל נתבע? ומידע חלקי הוא מידע מסוכן, והתואר השני שלי הוא בקרימינולוגיה ומשפט, אז אני אשתמש גם במושג משפטי, העדות הכבושה, שאתה כובש את העדות שלך, והנה, מה שקרה גם כן עם ששת הימים, רק לאחרונה נעשה התחקיר, והייתה שתיקה של כמה שנים. אז זה אחד המאפיינים, יכול להיות שאני אעמוד בלוח הזמנים. ועכשיו על הטיפול בפדויי שבי מאז ועד היום. בעבר היה חוסר ידע באבחון וטיפול בפוסט טראומה. בסך הכל הידע הזה הולך ומשתפר. עדיין קיים פער בין ידע ויישום, בכל הקשור על השאלה, על מי חל מימון הטיפול. אני מאוד מעריך ארגונים כמו נטל, אבל בכל זאת אני חושב ששולחים אנשים צעירים שמשלמים מחיר יקר, זאת אחריות של המדינה לדאוג לטיפול. יופי שיש נטל ויופי שיש עמותת אלטלף שעכשיו תשלם על חוות דעת של אחד מהניצולים שם, אבל אני שוב פעם חוזר, אני לא בא לתקוף, אבל זה אכזבה קצת שלי, זאת אחריות של המדינה.
אוקיי. מרכיב האשמה, כמו אשמת השורד, ה-survivor syndrome, מה שנקרא, ובושה שנובעת מתחושה פנימית או מסר חיצוני, שלא ביצעתי את המשימה, יגרום לנפגעים להימנע מלפנות ולבקש טיפול. הוא לא יבקש עזרה. אגב, זאת סוגיה שמעוררת שאלה מאוד משמעותית לגבי reaching out. אני התחלתי לא מזמן בטיפול באחד מהנפגעים של צוק איתן. נהוג שגומרים משימה, עושים משהו שנקרא debriefing, קיצור. ואני לא אתאר את הסימפטומים, הוא הלך להופעה של מיומנה וחווה את הטופים ככדורים, עד שהוא הבין שהוא בפוסט טראומה. וכששאלתי אותו, תגיד לי, ששחררו אתכם, הממפי, מסג'אייה, אחד הקרבות הקשים, הוא לא אמר לך שום דבר? הוא אומר, בטח הוא אמר, הוא אמר, אתה יודע מה, אל תפנה לברהן, לבריאות הנפש, שם שירתתי שנים כמדריך קבנים, אל תפנה, לא לנטלי, לא לשום דבר, לא, תגיד תודה שאתה חי. אוקיי, זה דברים שלי מאוד כואבים, כמטפל וכמאבחן, ואני חייב להגיד אותם, כי צריך לשמוע אותם. אוקיי. דבר נוסף, למה נזכרת עכשיו? תראו, לי ברור, בדויי שבי שפנו בהתחלה קיבלו אחוזים יותר גבוהים. בדויי שבי, מה? זה לא נכון, סליחה, דן. אתה מכיר את המקרה שלך, לי יש את המספרים. טוב, בוא לא ניכנס עכשיו לוויכוח. אני לא ניכנס לוויכוח, אני עשיתי מחקר על זה. תעזוב, לא ניכנס לוויכוח. אנחנו רוצים עוד קצת לסיים. אז בואו תשאירו אם יש איזושהי שאלה. תראו, כי הייתה איזושהי תחושה שאנשים שומעים שמקבלים אחוזים וזכויות, אני לא מדבר שבעשרה אחוז, מאיזה אחוז מקבלים זכויות, אני לא נכנס לזה, והם פנו. ואז אמרו, למה נזכרת עכשיו? אז אני אמרתי שפוסט טראומה יכולה להתפתח גם אחרי שנים, ובייחוד אנשים שמרגישים שנכשלנו במשימה, הם לא פונים, לוקח זמן, מתי הם פונים, שמתחילים להבין את המחירים הכבדים שמשלמים. אוקיי. עכשיו דבר נוסף, ניצולי שואה. יצא לי להבחן הרבה ניצולי שואה שעברו דברים זוועתיים בשואה. אם היה לי זמן, הייתי מפרט אחד לדוגמה, אני יודע שאין לי זמן. אבל כשהם באו לי אבחון, אמרו להם, תראו, מה שאתה מספר מהשואה לעומת זה שאתה נשבית במלחמת השחרור, השואה גרמה לך את הפוסט טראומה. לי יש על זה שני שאלות. שאלה אחת, האם בן אדם שעבר פוסט טראומה בשואה, עבר טראומה בשואה, הוא מחוסן שהוא מגויס? לא, הוא לא מחוסן. רמת הפגיעות שלו היא הרבה יותר גבוהה. ודבר שני, אולי בכלל לא צריך לגייס אותו. אבל זה אי אפשר להתווכח, כי מה שנקרא במצב מצוקה, גם את אבא שלי לא היה צריך לגייס, כי היה לו פרופיל נמוך, אבל אז הוא החליט שהוא הולך קודם לטוברוק, לבנגזי ונלחם, ואחר כך הולך לנביוש. אבא שלי לא היה טיפוס של ג'בר, אבל כשעשיתי איתו שיחה לפני מותו, למה הלכת? הוא אומר, זה היה אידיאל, אני באתי לכאן בשביל הציונות, ובאמת צריך להבין את התפיסה של דור תשח לגבי הציונות. אני מנסה לתת לכם על קצה מזלג משהו שאני מלמד בקורסים, כמה הנושא בעצם של בדויי שבי עם כל הרקע וההיסטוריה הוא הרבה יותר מורכב מוועדה של 5 דקות, מוועדה רפואית של 5 דקות, הרבה יותר מורכב. ודבר אחד, הגירוי המקושר, אני עוד מעט מסיים, מגיע לי, זה בסדר, הגירוי המקושר. מה זה הגירוי המקושר? תראו, בניגוד לג'ודי הרמן, שכתבה ספר נפלא על טראומה והחלמה, בתפיסה שלי המוח זוכר הכל ולא מחלימים טוטלית מטראומה. מה שכן אני מאמין וגם מרצה זה על PTG, על פוסט טראומטיק גרוס, צמיחה. אנשים צומחים,
הרים בלילה, יואב בן דוד, מפליגים, אחד מצייר, אפשר להתפתח מתוך הטראומה, אבל הטראומה נשארת. ומאוד קשה לי שכאשר נפגע מאסון הנסריה, יושב בבית, בצוק איתן, ורואה הפעם את אנשי הקומנדו המצרים נכנסים, ומקבל, אני לא אפרט מה שהוא עשה, התקף נוראי של חרדה, מצלצל אליי, אמרתי בו, אבל מי ישלם לך? אמרתי, לא צריך כסף בו. ואז אני מרים טלפון, אני לא אגיד שמות, לעובדת השיקום שלו, היא מתקתקת, יש עובדות שיקום טובות, יש פחות טובות, אני לא עושה הכללות, היא מתקתקת במחשב ואומרת לו, הזכויות שלך מוצו. למזלי, באותה תקופה יש לי קשר עם מישהו שאני מדריך אותה לדוקטורט, שהיא במצב בכיר. אתם יודעים שבארץ, אם יש קשרים, לא צריך פרוטקציה. לא צריך פרוטקציה, אני מראה עם טלפון, תוך יומיים הוא חוזר לטיפול. אוקיי. ואני מסיים לגבי ההערה של הידע, מה היה. אני לוקח דוגמאות מתוך חוות דעת שאני הגשתי ערעור. יש דרגה, החמרת, יש שיטות, החמרת מצב, ערעור. מה קורה? בדרך כלל הופנו בעלי הפגיעות הנכות הפיזית. אגב, היה גם סרט מאוד יפה, מאוד יפה, בעובדה מאוד קשה, מה שנקרא הנכות השקטה. אני רואה את כל הסרטים האלה. אשתי אומרת, בשביל מה אתה צריך את זה? אחר כך אתה לא ישן בלילה. אני מסביר, כל מי שמטפל בפוסט טראומות, וטיפלתי במון, סובל מטראומטיזציה משנית של מטפלים. וזה ברור לי ואני יודע את זה. וחשוב לי לעשות את זה בכל זאת. גם חשוב לי היום להיות כאן. אוקיי, גם באחוזי פגיעה פיזית גבוהים, כל שכן נמוכים, לא הייתה התייחסות לפגיעה הנפשית, במידה והייתה התייחסות, היא לא הובחנה במושגים של פוסט-טראומטיק סטרס דיר. אני אתן דוגמה, ומתוך חוות דעת שקיבלתי מהוועדה, והגשתי ערעור, כתבתי חוות דעת על ערעור, ראשון ל-11-77, 4 שנים לאחר השבי. אני מצטט, בהרצאה שנתתי ישב הפסיכיאטר, הוא התפתל בכיסא, אבל אני בכל זאת דיברתי. לאור האמור לאל, הוועדה לא מוצא את כל קשר בין תלונותיו ובין הטראומה שעבר ביותו בשבי. כמו כן, אין כל סימן למחלת נפש. מדובר בנוירוזת פיצויים, מתקיימת קומפנסציה של רגשי נחיתות, המכוונת אותו להגיע לפרסטיז'ה של נכי צה"ל. אתם מזועזעים? אני לא. אני לא מזועזע. וטוב, היום מתחילים ויכוחים, האם הפסיכיאטרים צריכים להיות מתוך המוסד לביטוח לאומי, מתוך משרד הביטחון, להיות תלויים, לא תלויים, אני חושב שהם לא צריכים להיות תלויים. ושמיני לראשון 80, גם 7 שנים לאחר השבי, הפרעות נוירוטיות, עם סימנים סובייקטיביים וקלים בלבד, 0% נכות. אוקיי, אוקיי, מה קורה היום? ובזה אני מסיים. מה הידע המקצועי בין זמננו? יכולתי לדבר זה שעתיים, אני רק נתתי בקצרה. אז מה שקיים היום זה פסיכותרפיה דינמית, RBT, Rational Emotive Behavioral Therapy, CBT, Cognitive Behavioral Therapy, EMDR, זה עם המצמוצי עיניים, זה הכל שיטות התנהגותיות, תרפיה באמנות, ציור, פיסול, קיור, שרזור חזותי של האירוע הטראומטי, טבע תרפיה, טיולי שטח, זה מה שקורה שאנשים מפליגים בים. אגב, דולפינים מאוד מרגיעים, אני מת על דולפינים, כיף להסתכל על דולפינים. וכמובן, חוצי ישראל, אגב, עשו ספר מרתק על פדויי שבי, אתם בטח מכירים אותו, חוצי ישראל. אני באופן אובססיבי קורא את כל מה שקרה. בסדר, כנראה זה התרפיה שלי ומוזיקה, מוזיקה ועוד כמה דברים. אוקיי, טיפול מיני, טיפול בהפרעות חשק ותפקוד מיני תואם PTSD, אני רק אגיד, אני עוסק בזה, הייתי יושב ראש האיגוד הישראלי לסקסולוגיה איתם, אני סקסולוג גם, והיום אני יושב ראש ועדת האתיקה של איתם. ויש הרבה מאוד פוסט-טראומטיים שיש להם בעיות, הפרעות, או בחשק מיני, או בתפקוד מיני, שזה
טוב, אני לא אתחיל לתת הרצאה, כן, בעיות בזקפה, שפיכה מוקדמת, שפיכה מאוחרת, אוקיי. וטיפול תרופתי, נוגד חרדה ודיכאון, והיום כמובן כל הרחבה לקנאביס הרפואי. סיימתי את הרצאתי, תודה רבה לכם. תודה לשרון. לפני שאביעד יסכם, אני רק רוצה לומר שלא תישארו בטראומה, כי דיברנו פה הרבה על חיל הים. חיל הים אחרי 67, כמובן למד את הלקחים, נכנס לרכש של כלים, נכנס לפיתוחי אמל"ח גדולים, וכבר במלחמת ההתשה, שייטת 13 ו-707, זכו להצלחות גדולות בלמעלה מ-300 מבצעים, וכל השאר יסופר אחרי מלחמת יום כיפור, ואת זה כולם שמעו וזוכרים. תודה רבה. שלום לכולם, סימה ששיין שהייתה אמורה לעשות דברי סיכום יושבה פה רוב הערב אבל נאצה לצאת, אז אני אגיד ממש בדיוק שני משפטים אחרונים ואתם משוחררים. רציתי רק להגיד, יום העיון הזה הוא חלק מימי עיונים שהתוכנית טרור ומלחמה בעצימות נמוכה פה במכון עורכת במסגרת פרויקט שמכונה ללכת שבי. הנושא הזה של שבויים ופדיון השבויים הוא נושא חשוב לנו נוכח ההיבטים הערכיים החברתיים. חשוב ללוות בכבוד, בהתחשבות, את פדויי השבי ומשפחותיהם בכבוד. תודה שבאתם. אנחנו בתוכנית עוד נעסוק בנושא הזה בהמשך. סעו בזהירות. תודה רבה. תודה רבה.